אני סמדר נאב, אשתו של נועם קמינר, למי שלא יודע, ביחד איתו מאז 77. אני לא מדברת, ואני לא אדבר הרבה, אני רק רוצה להגיד לכם המון המון תודה. אני יודעת שנועם היה כל כך מאושר על הערב הזה, חוץ משהיה צריך להוריד את שמו מזה, אבל... זה היה נורא נורא חשוב לו. חשבתי שמתן יקיד כמה דברים בשמנו, אבל חשבתי שמוטו טוב לערב הזה הוא סיפור קטן שיש לי מה... רובכם יודעים שנועם היה חודש וחצי בבית, והוא נפטר בבית בטיפול שלנו, כל המשפחה, ראובן ודפנה, טלי, ומיכה אחים והגיסים סיביל ושלום, ובאו לבקר אותנו חברים מהימים שלנו באוניברסיטה העברית מקמפוס שהיום נדבר עליה, והיא אמרה לנו, זה השבועיים לפני שנועם נפטר, וחברה שלנו שאלה אותו, נועם תגיד, תראה מה שקורה כאן, וזה היה לפני שנתיים, זה היה שווה את זה? כל המאמץ הזה היה שווה את זה? והוא אמר לה, זה היה שווה את זה? אנחנו לא יכולנו, ואולי אני מוסיפה לא יכולים אחרת. ואני חושבת שזה המוטו שלי ושל כל מי שמאיתנו ממשיך לנסות לא לתת לדברים להידרדר לאן שזה נראה שהם מידרדרים. אז נורא תודה רבה. תודה רבה לדוברים. מוחמד ברכה צריך להגיע תכף. הנה הוא הגיע, הוא בשל אותי. אז נורא תודה, ומתן נותן לך את הבמה. ערב טוב. אני... קשה לי יותר לאלתר, אז כתבתי. במבט לאחור, חייו הפוליטיים של אבי נועם קמינר נעו במסלול עקבי וברור. במסלול הזה נועם לא הלך לבדו כמובן, אלא יחד עם אחרים. והערב נבקש להתחקות אחר המסלול הזה, שלא קראנו, בהיעדר שם אחר, שמאל עצמאי. זהו שמאל שמתאפיין מצד אחד באוטונומיה מחשבתית, ומצד שני בחיפוש אחר בריתות רחבות ומועילות. שמאל שאינו מקבל את מרותה של סמכות חיצונית, אך גם אינו שולל שיתוף פעולה עם כוחות אשר כן נשמעים לסמכות כזאת. לבסוף, זהו שמאל שיש לו עמדות תקיפות בנושאים המעמדיים והלאומיים, אך גם בשאלות מגדריות, תרבותיות וסביבתיות, ואינו ממהר לוותר על אחת לטובת השנייה. התבגרותו הפוליטית של נועם החלה לאור ההתפכחות של הוריו, ראובן ודפנה, שיבדלו לחיים ארוכים, מהקומוניזם הסובייטי. באמצע שנות ה-60 עזבו ראובן ודפנה את המפלגה הקומוניסטית הישראלית, יחד עם פלג מיקוני סנה. אך עם העלמותו של פלג זה אל תוך השמאל הציוני, הם נשארו בחוץ, ולקחו חלק בארגונים וקטנים אך משפיעים כמו שיח, שמאל ישראלי חדש. בעודו תלמיד בבית הספר, התיכון, ליד האוניברסיטה בירושלים, נועם לקח חלק בקבוצות נוער רדיקליות קטנות, שניסו להביא את רוח מרד הצעירים שפרץ בעולם אל מדינת ישראל השיכורה מניצחון ששת הימים. ב-1970 היה מיוזמי מכתב השמיניסטים הראשון. להגיד שנועם וחבריו לקבוצות האלה הקדימו את זמנם יהיה כמובן אנדרסטייטמנט קיצוני. נועם התגייס לצבא, באקט שבקרב צאצאיו האידיאולוגיים והביולוגיים היום הוא חריג, אבל עבורו היה מובן מאליו. הוא שירת בסיירת גולני כחובש, והשתתף בקרבות העקובים מדם על החרמון במלחמת יום כיפור. הוא מעט לדבר על חוויותיו שם, אבל אין ספק שהיכרותו עם זוועות המלחמה תרמה רבות לנחישותו להמשיך להיאבק למען שלום צודק. לאחר שירותו הצבאי, הוא נסע למסע ארוך בחוץ לארץ, באירופה ובארצות הברית שממנה הגיעו הוריו. שם הוא גידל את שערו פרה והצטרף לשורות ה-Revolutionary Communist Party, ארגון מאויסטי. אך גם שם, כפי שסיפר מאוחר יותר, דעתו לא נחה מהכפיפות המחשבתית לסמכות הפוליטית של בייג'ינג הפעם, שהחליפה את מוסקבה עבור הפעילים המאויסטים. הלך לעבוד במפעל וקרצף סירים של, שבישלו בהם נקניק. עם שובו לארץ הצטרף נועם לשאסי, שמאל סוציאליסטי ישראלי. אולי ארגן שייצג בשלמות רבה יותר מכל ארגון אחר את העקרונות האידיאולוגיים של השמאל העצמאי. מחויבות ליעדי הסוציאליזם תוך ביקורת ללא משוא פנים על ברית המועצות.
אימוץ של הפמיניזם לא רק כיעד פוליטי אלא כמסגרת אנליטית, והשרשה היא קשת של האסטרטגיה הפוליטית במחויבות מוסרית לשחרור המדוכאים באשר הם. אך יחד עם זאת, שסי לא הייתה ארגון סקטנטי. ידע לפעול בשיתוף פעולה הדוק עם גופים כמו הפלג מפנתרים השחורים והמפלגה הקומוניסטית, שמשניהם נבדלה אידיאולוגית, ושיחקה תפקיד מפתח בהקמתה של חדש, כחזית רחבה המאגדת בין היתר את שני הארגונים הללו, וכמובן את שסי עצמה, כמו גם מספר רב של אנשי שמאל עצמאים ללא שיוך ארגוני, שחלקם נמצאים איתנו הערב כמובן. הערב אנחנו נתמקד בימי הזוהר של השמאל העצמאי, שנות ה-80 המוקדמות, ה-70 המאוחרות וה-80 המוקדמות. הדוברים שלנו, שהיו שם כאנשים בוגרים ולא כעוברים כמוני, יוכלו לספר לנו יותר על האופנים שבהם רוח השמאל העצמאי שרתה על מאבקים וארגונים מגוונים, מקמפוס ועד יש גבול. בדיון שלאחר דבריהם נוכל לשוחח כולנו על האופנים שבהם אותה הרוח מפעמת במאבקים שלנו גם היום, ובלקחים שניתן ללמוד מהצלחותיו וכישלונותיו של השמאל העצמאי ההיסטורי. בשם המשפחה אני רוצה להודות לתמי ברגר, אפרים דודי, לב גרינברג ומוחמד ברקה שהסכימו להחכים אותנו בדבריהם, לעינת פותחרני שקיבלה על עצמה להנחות, לצוות של רוזה לוקסמבורג שקיבל אותנו באיחור אבל בזרועות פתוחות, במיוחד לויקי, תמר, הנה וגם לצפריר, וכמובן לכולכם, כל מי שהגיע להיות עמנו הערב. תודה רבה. אני חושבת שאני אוכל להגיד שכולנו, שהכרנו את נועם, זוכרים אותו בחיבה נורא נורא גדולה. וזה בגלל שלל תכונות של נועם שנמנו ונאמרו והוזכרו, ואני מתוכן רוצה לקחת שתיים שבשבילי הן חשובות. האחת היא מה שאני ראיתי כאהבה המאוד גדולה של נועם למקום הזה, וההיכרות המאוד עמוקה של נועם עם המקום הזה, ולזה אני רוצה, בזה אני רוצה לראות את עצמי שותפה שלו. והנקודה השנייה ואישית היא העדינות הפנימית העמוקה של נועם. עדינות, יש שורה של אחמטובה, של אנה אחמטובה, המשוררת המודרניסטית הרוסית הגדולה, שאומרת עדינות אמיתית באחרת לא תחליף. וזה נוגע לנועם, אני ככה תמיד הרגשתי, כי עדינות היא באמת משהו שבא מבפנים. אני לא חושבת שאפשר לסגל עדינות, אפשר לעבוד על החצנת העדינות הפנימית אם היא קיימת, ובמובן הזה אני רוצה רק לקוות שזה משהו שאני יכולה לנסות לעשות ואולי להשיג. אני את נועם פגשתי בעצם בשנות ה-80, לא הכרנו היכרות אינטימית, אבל קרובה דיה, אני חושבת, וארוכת שנים מאז. ואני חושבת שהניסיון כאן לדבר על שנות ה-80 הוא ניסיון מאוד חשוב. דובר המון המון על שנות ה-70, דובר על חלקים, על קטעים בתוך תקופות יותר מאוחרות, אבל בשום מובן אין למיטב ידיעתי והיכרותי, ותתקן אותי אם אני טועה, אבל דיון יסודי בשנות ה-80. כזה רחב, לא רק הוועדים, אני גם אדבר על הוועדים, אני אדבר על מה של עולמי הצער, אבל נדמה לי שהדיון הזה לא נעשה, ואם זה באמת התחלת הדרך, לא אגיד חלילה יריית הפתיחה, אבל אם זו התחלת הדרך, אז המעשה חשוב ופורה. אני לא אעשה שום אנליזות גדולות ואציג פרדיגמות אסטרטגיות וכל מיני דברים כאלה, אני לא יכולה לעשות את זה ולא רוצה לעשות את זה ונשאיר את זה להגמוניה הגברית, סליחה. אני אדבר כעדה, אני אדבר כעדה, כמי שהייתה שם, כאחת מן השורה, לגמרי אחת מן השורה, שוב, כמובן במבט מדיעבד עם איזשהו עיבוד ואיזשהן מחשבות. כי מה שקרה לי בשנות ה-80 המוקדמות, או כבר ה-70 המאוחרות, זה שאני יצא לי, כן, הוצאתי מהכוח לפועל, השקפה שהייתה כבר אצלי, באופן אישי, מבוססת ומוצקה וברורה, ובאמת ההבדל הגדול היה בסיבות שהן אובייקטיביות וסובייקטיביות של גידולי ושל כל מיני, יצא לפועל אותה השקפה, קיבלה ביטוי ממשי, אקטיביסטי, באמת פחות או יותר בזמנים האלה.
מתן כבר רמז, אני חושבת שאפשר לקרוא לשנות ה-80 המדוברות האלה, שנות ה-80 הארוכות, כן, בפרפרזה, מפני שהן באמת מתחילות בסוף שנות ה-70. מתי הן נגמרות? זו חתיכת שאלת ענק, אין לי מושג ברור, אני יכולה לשער שאולי אוסלו יכולה להיות איזושהי נקודת סימון, אולי קודם, אולי הן לא נגמרו בעצם, אולי הן ממשיכות באיזושהי גלגולי צורה מאז, עניין לדיון נכבד, חשוב, נחוץ, בפני עצמו אני כמובן לא אנסה בכלל להשיב על זה. אז שנות ה-70 המאוחרות, מנקודת מבטי, אמרתי כעדה מן השורה, זה הוועדים באמת למיניהם, זה הוועד לסולידריות עם ברזט, ואחר כך ועדי מלחמת לבנון, ויש גבול, וכל הגופים האלה שקמו שם, הייתי. המושג ועד הוא כמובן, יש לו ניחוח, ארומה קומוניסטית ברורה, אוקיי? זה משם זה בא, אבל הפרודוקט, צריך להגיד, וגם את זה מתן אמר, הוא לא לגמרי כזה, או במידה חשובה לא כזה. השפעה ענקית הייתה למפלגה הקומוניסטית, אני אומרת את זה שוב מנקודת מבטי, זה היה מוחש, זה היה מורגש, היו לה משאבים, היה לה ניסיון, היה לה נכס אסטרטגי בדמות הס 5, זה מושג, זה לא באמת מקום, אבל התאפשרה שם באמת הקומבינציה הזו, הקואליציה, ואני אומרת את המילה קואליציה כאן באופן מטאפורי, של גופים מגוונים למדי, לגמרי לא ממוסדים, חלקם וכו'. וזה פחות מעניין אותי, אני מוכרחה להגיד אם זה היה איזה מהלך טקטי של המפלגה שנועד להשיג בדרכים עקיפות אהדה של אחרים, או שהוא באמת בא מתוך הבנה שהשגת המטרה הרצויה החשובה דורשת את זה, זה באמת לא משנה בעיניי, זהו היה מהלך והתאפשרה באמת, התאפשר איזה מין חיבור כזה. אני חושבת שהיו קודם, ויעידו העדים האחרים, שהיו פורמטים דומים, אבל הם היו, נדמה לי, יותר מגזריים וגם פחות רחבים, כך נדמה לי. והם בטח לא היו ציבורים ולא מפלגתיים עם הקף מחבר יחסית כמו אלה. ההתכנסות הזאת, הכוחות שהתכנסו כאן שוב מנקודת מבטי, היא הייתה מאוד, ההתכנסות הזו הייתה מאוד גם מעניינת וגם גם מפרה, כן? זה חברי מפלגה נאמנים וחברי שסי ואנשי האינטרנציונל הרביעי, שאולי יש ביניהם כאן ולא מעט עצמאים כמוני, סטודנטים וסטודנטיות ואומנים וכל מיני, כן? מה שאנחנו כל הזמן רוצים. אני חושבת שאי הזיהוי המפלגתי המובהק, הברור, התשטוש שלו, אם תרצו, ואת האי הזיהוי הזה אני לא אומרת דווקא לחיוב. אני לא חושבת, אני לא אומרת את זה כי אני חושבת שזה הדבר הרצוי, זה כן היה אפקטיבי. את זה אי אפשר להכחיש, זה אקט שהוכיח את עצמו, יחד אני חושבת עם ההתעשתות של מה של המרכז נגיד הציוני, מה שמכונה משום מה השמאל הציוני מהלם 77 וההכרה שתכף ההגמוניות תשמט לחלוטין מתחת רגליו. אני חושבת שכל זה הביא לאיזו התקרבות של מעגלים רחבים, לא אני חושבת, אני מעידה בזאת, שהגיעה להתקרבות של מעגלים רחבים יותר לפעולה הפוליטית הרדיקלית. אני אזכיר לכם, שזה טיפה יותר קונקרטית, המיתוס, אחד המיתוסים החזקים של התקופה הוא הפגנת ה-20,000, חלקכם ודאי זוכרים אותה, שהיו בבטח איזה 2,500 אנשים, אבל התחושה הייתה של המון, שבא, ושוב, זה לסבר את אוזני מי שלא יודע או לא זוכר, שלמה ארצי השתתף בהפגנה, או ריטה, כן, השתתפו בהפגנה נגד, מה? נגד מלחמת לבנון, דבר שהוא באמת, הוא לא יעלה על הדעת בזמן הזה. וכאן זה קרה אך ורק בגלל תיווך כזה מרחיב מאוד, שבו אנשים שהיו רחוקים מהגרעין הקשה,
המצומצם יותר של הפעילים, כן לקח חלק, כן התנדב למשימה. במקרה הזה הייתה מפיקה, עד היום מפיקה מוזיקלית, אתיה נטע שמה, נדרש תיווך אחד, כן? חוליה מתווכת אחת להביא לאירוע הזה. אני גם זוכרת למשל, ובזה הסתיימו את דוגמאות שלי, את אחת ההפגנות הגדולות שאורגנו והיה בחזית, עמדו שתי כרזות ענק, פשוט שתי כרזות ענק שציירו תמי גטר ומיכל נאמן, שהיו אז ככה בשלב הפריצה שלהן, שתי אומניות, אני מניחה ששמותיהן מוכרים, שהיו באמת בפריצה שלהן, ולא חלק מן הגרעין הזה באופן קבוע, וכו' וכו'. זאת אומרת, היו את הסדרה של דוגמאות כאלה. מנקודת המבט האישית שלי, ואני אומרת את זה לא כדי לספר על עצמי, אלא כי נדמה לי שיש ערך עקרוני לנקודות האלה, היו שלושה עניינים או שלוש תופעות מאוד מפרות כאן. אחד זה המפגש שלי האישי הראשון עם חברי המפלגה הוותיקים, חברי המפלגה הקומוניסטית הוותיקים, אנשים באמת עם אש יוקדת בלבבם, ואחר כך כשכבר הכרתי אותם אישית גם התווספה לזה הרכילות ברוך השם, וזה היה מעניין, אנשים בגיל של הוריי, כן? וזה היה מרגש מאוד ומחזק מאוד. הנקודה השנייה היא הרב גיליות של התופעה. זה משהו שפחות, אנחנו פחות פוגשים אותו אחר כך, וזה היה תענוג, זה באמת היה תענוג. אני הייתי אז, קשה לי בעצמי להאמין, אבל צעירה, והייתי בהתחלת שנות ה-20 של חיי, והיו אנשי, כאילו, הדור השלם מעליי. אני רוצה שלושה אנשים להזכיר בהקשר הזה, כי באופן אישי הם חשובים לי. אחד הוא ראובן, שמבלי דעת שימש מן אב, לא כמו לאחרים שבאו גם הביתה, אבל אני הרגשתי שיש פה דמות אב מגוננת, ראובן. האחר הוא בנימין כהן, זיכרונו לברכה, בנימין שהכרתי מילדות כאבא של נורית, ואחר כך נעשה אבא של נורית וראיה, ואחר כך נעשה בנימין שפעלנו ביחד עם האירוניות הענקית שלו. והאדם השלישי בתווך בין הדור הזה שוב של הוריי לבין דורי הייתה טניה ריינהרט, זיכרונה לברכה גם, עם האובססיביות הפנומנלית שלה שהוכיחה עד כמה עם אובססיה אפשר לעבוד. אז זו הייתה טניה. והנקודה השלישית שהייתה חשובה כאן, ואני חושבת שיש לה ערך לי, ואני חושבת שיש לה ערך עקרוני, העובדה שבמידה רבה נשים הובילו, אם זאת המילה, לכאורה אסור להגיד אותה, זה כמובן שטויות והבלים, אבל נשים במידה רבה עד גבול מסוים, אולי צריך להגיד, וגם זה פרק חשוב שעוד ייכתב, נשים הובילו, נשים כאן בלטו בתוך המקרה הזה. אני רוצה להגיד, מותר לי, עינת, עוד קצת? שתי דקות? לא נכון, נראה? אז אני לא אגיד כלום על מה שרציתי להגיד. 13? רציתי לדבר על שנות, לא הבנתי שזה הולך להיות ככה, רציתי לדבר על שנות ה-80 באופן כללי, כי אני חושבת שחשוב מאוד לשים את הדברים בתוך הקונטקסט הגדול, בנקודות קצרצרות, אני אדהר על זה, בסדר? אני חושבת שצריך להבין את מה שהתרחש שם כמשהו שנמצא עדיין בתוך המודרניות. שתי מדינות לשני עמים היא סיסמה, תרשו לי להגיד את זה באופן ככה, סיסמה מודרניסטית להפליא. אני חושבת שאנחנו לא שם, ולא במובן הרע של המילה. זה תקופה של ניצני הגלובליזציה, גם כאן אמורה לבוא הרחבה, אבל אני לא ארחיב אותה. תל אביב הסתכלה, נשאה עיניים קלות מערבה, כן? לניו יורק או ללונדון, וחשבה שהיא זה. זה כמובן ההתבססות של כלכלת השוק, אני מניחה שלב תדבר על זה או לא. התבססות של כלכלת השוק עם ההפרטה והתנערות המדינה וחוק ההסדרים ומודעי ופרס וכל הדברים שנלווים לזה, ואפשר היה לפרט והתכוונתי אפילו קצת לפרט, אבל לא. ובאקטיביזם אני חושבת שאפשר להבחין שתי מגמות במקביל. באקטיביזם הזה של התקופה שאנחנו מדברים עליה אפשר להבחין שתי מגמות, נדמה לי, במקביל. האחת היא אותו אגף ליברלי בדגש של זכויות אדם, אוקיי? ששלום עכשיו כמובן גילמה אותו, ובצלם שנבע ממנה, וגם לא נעים עכשיו בעת הפרעות להגיד, אבל גם שוברים שתיקה, נדמה לי, ממשיך את אותו קו, קו של אתוס, של הפרדה, עם ביטוי
או שאיפה לסולידריות, אוקיי? ולעומת זאת, באמת, האגף הרדיקלי, הנוטה סוציאליסטית, נקרא לו ככה, עם ערכים של שוויוניות, ושאיפה לשותפות, למרות השם, עבד לסולידריות עם בירזית. ובאמת הייתה התעצמות מנקודת מבטי, שוב, של המפגשים עם פלסטינים, לא פעולות משותפות, אבל כן פעולות מתואמות, והיה דיאלוג. כל זה התקיים במקביל להתארגנויות סוציאליסטיות ופמיניסטיות שמקבילות מתוך חפיפה. מתוך חפיפה מסוימת, מדגישה, מתוך חפיפה מסוימת להתארגנויות האלה, אבל הוא התקיים במקביל ובלי שום חפיפה, וזה מנקודת מבטי לאקטיביזם המזרחי בין התקופה, אוקיי? וזה, אני חושבת, אם צריך להצביע בין כל הכשלים, והרי נתייתנו להלקאה עצמית תחייב את זה. בתל אביב, אמרו שאני מדברת רק על תל אביב, צער עולמי, כל זה, כל זה. הברור שהיו מגעים והיו נקודות, דיברתם על שסי והפנטרים וכך וכך בגדול, זה התנהל כמעט בלי מגע עם המאבק המזרחי, ואני באמת חושבת שזה הכשל הגדול. זה כן היה פרויקט אשכנזי, בעיקרון, אני לא רוצה לקלל בכללות הידועות האלה, אבל כדרכה של האשכנזיות, באמת, לא, זה לא היה מוצהר כמובן, וזה היה עיוור צבעים, וזה היה שקוף, אבל זה היה, זה כך היה, זה כך היה וזה כך נראה. מילה לעתיד ואני אסגור, אני אגיד את זה עוד יותר מהר. תראו, לכאורה, הייתה תחושה, וזה עוד אחד, אני חושבת, מהמיתוסים, או מחצאי המיתוסים, הייתה תחושה אז שהנה התברר שיש לקוטב הרדיקלי יכולת להניע הלאה את מה שהם יאמין לו, אוקיי? אנחנו עשינו הפגנת 20,000 שהיא 2,000, ושלום עכשיו אחרי זה יזמה את הפגנת הענק שלה. כן? אבל עברה כברת הדרך שעברה, והתהליך הוביל בעצם לכחש אוסלו ולפשיזציה והאופק נראה די חסום. מצד, נכון שהתנועה שלנו לא תלויה בתנועות של אחרים, כן? אבל אנחנו מסתכלים טוב לימין ולשמאל, האם הגיע הרגע שבו אנחנו נשתוק קלות, כי אחרת לא נוכל להיות שם, או שם, או נפוטר, וכו' וכו'. מצד שני, וזה אני כן רוצה לסיים, כי אנחנו אנשים אופטימיים, הרי עברנו את שנות ה-90 ואת שנות ה-2000 עם דור פלסטיני עוצמתי מאוד, ועם תופעה מדהימה בעיניי, כמו אנרכיסטים שחצו את הגבול ועברו את הגדר, תרתי, משמע, וכמובן הולדת של קבוצות חדשות שלא היו ולא נבראו קודם לכן, כמו הקבוצות הקוויריות וכולי, וחיבורים שלא התקיימו, לא באופן מספק עדיין, אבל חיבורים שכן נרקמו עם המזרחי והפמיניסטי ואפילו הסביבתי, ואני חושבת שנצטרך לשים את יהבנו על המעט הזה, כי זה מה שיש. זהו, תודה. טוב, אז ערב טוב. התבקשתי לא לעסוק בכלל בנועם. התבקשתי לא לעסוק בנועם, לא לעסוק, אלא להיות רק עיוני בעלייתה ונפילתה של תנועה שקראו לה שסי, שמאל סוציאליסטי ישראלי, שאומנם אני לא נמנה עם מייסדיה, אבל אני נמנה עם אלה שחיוו את האור. זאת אומרת, יש קצת מניות לפחות בסופה של התופעה ולא בתחילתה. אבל בכל זאת בלי נועם אי אפשר, ואני רוצה, ניסיתי כשישבתי בימים האחרונים על לנסות ולדחוס את כל מה שיש להגיד בעשר דקות, בכל זאת ניסיתי לזכר ואיזה התארגנויות היה נועם, ומדוע אני חשוב לי הנושא הזה, כי נועם היה במרכז של המון התארגנויות שהן בסופו של דבר פרצופה של תקופה. זאת אומרת, נועם וההתארגנויות האלה, ואם מותר לי לעשות ספירת מלאי חוץ מבנקי, כשהיה ילד או צעיר, אז היו כל הוועדים לסולידריות, בירזית בעיקר, בעד שהפכה בין לילה בבית של ברק ורחוב צ'רניחובסקי לבעד נגד המלחמה בלבנון, מעל בית הכנסת, זוכר? אוקיי.
ברדיצ'בסקי, ברדיצ'בסקי, סליחה, ברדיצ'בסקי, ברדיצ'בסקי. אני מתבלבל עם אשכנזים. מרוב אשכנזים אני כבר מתבלבל. כן. היה קמפוס כמובן, שאני מניח שאחר כך יתייחס על זה לב. קמפוס הירושלמי, כי היו כמה קמפוסים, תנועות סטודנטיאליות. היה יש גבול כמובן, נועם היה בין הסרבנים הראשונים. היה בד בירזית, אמרתי, שסי כמובן, הייתה רשימה שרצה לבחירות בירושלים, מכאן פה אני ראיתי אותו, אני חושב שגם הוא היה בין המועמדים, בד שהיה, רשימה שנקראת שלום ירושלים, שזכתה ב-0.7% של מכאן פה, אני חושב שגם אתה היית, כן, כן, הייתה, אני חושב שהייתי מועמד, אבל נועם היה מועמד מספר 2 של הרשימה זו, וכשחזר, מה? אני לא זוכר. ליבוביץ' אולי? לא זוכר, באמת. היה אישיות, הייתה אישיות. מי? נאסם בדר? לא, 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 לא. זה 0-2. 0-2. יכול להיות יעקב ארנון? אתה מדבר על רשימה שקראו לה 0-2. רובן, רובן, רובן פה, נכון. לא שומע. אוקיי, תספרו אחר כך. וכשחזר כמובן היה תאיוש, בתקופה שתאיוש הייתה תנועה קצת יותר רחבה מהיום, תאיוש, וכמובן במשך רוב השנים היה פעיל בחדש, כולל בשנים האחרונות, וגם חבר מערכת של הגדה השמאלית. זאת אומרת, אני מציין פה תחנות בחיים הפוליטיים של נועם, אבל תחנות פוליטיות, נקרא לזה ככה, של דור, הדור שלי, ולכן פה אני בכובע קצת קשה, מצד אחד אני מנסה להיות עיוני, מצד שני אני באמת חלק מהסיפור הזה, כמו רבים וטובים ורבות וטובות שיושבות כאן ויושבים כאן, אבל אני חייב להקדים ולומר שאנחנו עושים קצת הסתכלות היסטורית, לא רק הדור ששנות ה-80 הארוכות, כפי שתיארת אותו, אפרופו אריק הובסבאום, אני חושב שבכלל מה שנקרא השמאל, ובעיקר השמאל לא ציוני ואנטי ציוני, לא זכה ממש להתייחסות מחקרית, חרף העובדה שאפשר להגיד טוב נו, איזה השפעה הייתה לה, אבל הפלג הזה שמתן הגדיר אותו כשמאל עצמאי, אני לא ממש בטוח על ההגדרה, אבל לוקח את זה יחד עם המפלגה הקומוניסטית, ביחד עם מה שהיו השמאל הציוני כמו שמאל שלי ומוקד, בכל מיני ארגונים של העבר, הליגה הקומוניסטית המהפכנית, לא זכו ממש להתייחסות מחקרית, אולי פרט למצפן, אולי פרט לתנועות השלום של שנות ה-80, שרובן כתב ספר, פרסם אותו לפני כ-20 שנה באנגלית, הוא לא תורגם לעברית אגב, ומאז לא היה כמעט מחקר בנושא של תנועות השלום בארץ, בכלל תנועות השלום. זאת אומרת שאם יש פה צעירים שרוצים להרים כפפה, אז זאת הכפפה שאפשר להרים, זה פשוט מאוד לשפוך אור על תקופה, על דור. עכשיו אני צריך להזכיר ללב מה הייתה הבחנה של ה-20,000, הוא שכח. זאת אומרת, זה דור שהולך והולך, ולכן... הוא לא זוכר. בדיוק, ולכן אני אומר, זה הרגע עוד לתפוס את האנשים שהיו שם. כי אחר כך... ישאלו אולי הסרטים, אבל עם סרטים אי אפשר לדבר. אבל לא, זה נושא באמת עכשיו ברצינות. אני חושב ש... איך אומרים? נוף מולדתנו במובן הפוליטי, כולל גם את השותפות היהודית ערבית, המפלגה הקומוניסטית ואת שסי ואת כל ההתארגנויות שהיו במשך השנים האלה. אגב, גם המפלגה הקומוניסטית שאני שייך אליה, היא לא מפרסמת מחקרים על עצמה. ואני חושב שהספר האחרון של בילנר פורסם לפני עשרות שנים, שנקרא 50 שנה למפלגה הקומוניסטית, ואין כמעט חומר עיוני, אני לא אומר אפילו בעד, נגד או בהסתכלות זו אחרת, על התקופה הזו. זה כדי להגיד שאני חייב להתחיל לחשוב קצת על הנושא של שסי, אין לי אפילו עם מי להתווכח. זאת אומרת, אין לי אפשרות לבוא ולהגיד, לא, הדברים לא היו ככה, לא הבינו את זה נכון, לא, הכל עוד לא נכתב כלום. בשסי היה ארגון קטן, שאני חושב שבגדולתו היה פחות או יותר במימדים של החדר הזה,
עם עוד כמה חדרים בתל אביב, בבאר שבע ובירושלים, זאת אומרת, פלוס מינוס, שנולד, וזה הדבר המעניין, בעקבות שני משברים, שהיו משברים בשמאל מאוד מאוד חשובים. אחד זה משבר של השמאל הציוני. היום זה קצת מצחיק להגיד שמאל ציוני, זה לא ממש, בעיקר לצעירים, שפעם היה מישהו בציוני שהגדיר את עצמו שמאל, זה נשמע כאילו סיינס פיקשיון, אבל פעם היה בארץ שמאל שאפילו הגדיר את עצמו כמרקסיסטי, והתחרה עם המפלגה הקומוניסטית מי יותר מרקסיסטי. זה כמובן היום, זה נשמע כחלום בלהות או כמשהו שכבר לא קיים, אבל זה הזרם, הזרם הזה כבר נכנס למשבר, נקרא את זה ככה, מיד אחרי הכיבוש בשנות ה-70 וה-80, כאשר הלך והתקצץ והתקצר, ומי ששומע היום את הגברת זהבה גלאון, הוא מבין על מה אני מדבר, זאת אומרת, לא סוציאליזם ולא בטיח, זאת אומרת, ולא מרקסיזם ולא כלום, אלא זה ניאו-ליברליזם, זה ליברליזם במקרה הטוב. המשבר השני הוא המשבר של המרקסיזם הסובייטי. משבר שהתחיל ביתר סט ב-56, תחילת שנות ה-60, אבל עדיין תחילת שנות ה-60 בית המועצות הייתה מעצמה עולה. זוכרים את הלייקה, שעדיין בית המסתובבת בחלל, מסכנה? זה הייתה ברית המועצות, לא ארצות הברית, זאת אומרת, הייתה מעצמה, אבל נגיד ככה, אחרי 68, אחרי שנות ה-70, התחיל, נקרא ככה, הסטגנציה של המרקסיזם הסובייטי שהסתיים בנפילתה או התפרקותה של ברית המועצות. הדבר המעניין שהארגון הזה הקטן שנקרא ש"ס נולד מבחינה אידיאולוגית כתשובה לשני המשברים האלה, אבל הארגון הזה שדגל בשינוי ביחס לא רק למציאות בארץ ובעולם, אלא גם כן ביחס לסוציאליזם הסובייטי, גם הוא הסתיים יחד עם נפילת ברית המועצות. זאת אומרת, הוא התפרק באופן מעשי, פלוס מינוס סוף 89-90, יחד עם פרקותה של ברית המועצות. וזה הפרדוקס של העניין הזה, שגם הארגון הזה לא, איך אומרים, ניצל או לא שרד את נפילתה של ברית המועצות והגוש המזרחי. וזה אחד מהפרדוקסים שכמובן אני לא רוצה להתחיל עכשיו לנתח, כי כל הדקות ילכו ככה, אבל זה מאוד מעניין במובן הזה שהארגון הזה כן ניסה להתמודד עם שאלות של הסוציאליזם, כפי שקראנו אז, הסוציאליזם העכשווי, או הסוציאליזם בין זמננו, הכוונה ברית המועצות וכל המדינות של מזרח אירופה, וההתמודדות הייתה התמודדות לא רק פוליטית, לא מוצא חן בינינו ברשנייב או מישהו אחר, אלא ההתמודדות הייתה התמודדות אידיאולוגית, כפי שהייתה התמודדות מאוד קשה עם הפמיניזם, שהייתה הוגדר כפמיניזם ליברלי, בניסיון לקדם פמיניזם מרקסיסטי ופמיניזם סוציאליסטי. זאת אומרת, כשיצא לי לקראת הפגישה לראות את החוברות האלה, שהוקדשו ל-50 שנות... או 100 שנות מותו של מרקס, שהוקדשו לפמיניזם סוציאליסטי, חוברת שהוקדשה לשאלה של ברית המועצות לאן, עוד לפני שברית המועצות מתפרקת, שזה הקל כבר במרכאות תפולות, אלא כשברית המועצות עדיין הייתה מעצמה עוצמתית וגם שידרה המון דברים, אז הניסיון האלה, אני חושב במישור האידיאולוגי, מעבר לפעילות המרובה של החברים של ש"סי, שהתרוצצו, אני סיפרתי נועם, בוודאי שהוא היה בו זמנית חבר גם בישבול וגם ברשימה בירושלים וגם בשאסי וגם בקמפוס, זאת אומרת הבן אדם אחד בסופו של דבר הגשים את מה שבלי שאולי התכוון, אני מתכוון במובן המקצועי, הוא הגשים את המשאלה הזו של לנין של מהפכנים מקצועיים, זאת אומרת הוא למד, הוא עבד, אבל זה תמיד היה לצד, העיקר הייתה הפעילות הפוליטית המהפכנית. אז מעבר לסוגיה הזו של הפעילות היומיומית והדי שוחקת, שיספרו לכם מה זה להיות שמאלני או קומוניסט בירושלים, זה לא תל אביב, זה הרבה יותר שוחק, זאת אומרת, חוץ מהפעילות הזו השוחקת, האפשרות להתמודד אידיאולוגית עם תופעות של אותה תקופה שדרשו תשובה, ולא הקוטב הציוני ולא הקוטב שהיה המפלגה הקומוניסטית היו מסוגלים או מסוגלות לתת תשובות חד משמעיות או לפחות מספקות את הקבוצה הזו שישבה שסי, שזה לא רק שסי אלא גם כן זה
הסביבה היו בכל זאת כמה מאות אנשים, היה עיתון שיצא באופן די סדיר במשך השנים האלה, לפעמים כל שלושה חודשים, אחר כך כל חודשיים, בשנות ה-80, אחרי התקופה של המאבק נגד מלחמת, נגד הפלישה ללבנון הראשונה, כי באו, אחריה באו עוד כמה, אז העיתון הפך למעשה לירחון, זאת אומרת, היה ניסיון להתמודד פוליטית, ולא רק אידיאולוגית רעיונית, אלא פוליטית בשטח ובפעילות הפוליטית עם המציאות בישראל, אבל גם כן עם הוויכוח שהיה בתוך השמאל, או לפחות הוויכוח שחייב להגיד הוא היה למעשה חד צדדית, כי זה יותר התייחסות של ש"סי על תופעות כמו פמיניזם מרקסיסטי או, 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 או ברית המועצות, שלא ממש היה קונטרה בכיוונים אחרים שקמו והתבקחו עם העמדות האלה. בין היתר בגלל אני חייב להגיד שהחשיבה הסוציאליסטית והמרקסיסטית בארץ באופן כללי היא מאוד לא, איך להגיד את זה, מאוד לא מספקת, היא מאוד מאוד ענייה ביחס למצב שיש בארץ בכלל וביחס למה שקורה בעולם. איך אומרים באוניברסיטה? השיח המרקסיסטי, זה נכון? שיח. זה בעיה מזרח תיכונית, אבל כשאני רואה עיתונים שיוצאים לאור בלבנון, למשל בלבנון, מה היה? לבנון, אז אני אומר, עדיין עוד יש מה ללמוד, או יש לנו לאן להתקדם. לא לבנון, לא צרפת, בריטניה או ארצות הברית, לבנון, אפילו לא קובה ולא ארגנטינה. גם שיח, שכחתי משיח, אבל שיח היא תופעה, כן, זה נכון, אבל אני חייב להגיד ששיח הייתה תופעה עוד יותר חולפת, הייתה קיימת כמובן, אבל הפרופיל האידיאולוגי, הפוליטי, ואיך תפסו הפעילים, בדיוק, בדיוק, אבל שוב אני אומר, הפרופיל הפוליטי, הפרופיל האידיאולוגי והפרופיל של הפעילות של חברי ש"סי הייתה עליית כיתה מאוד מאוד גדולה לעומת שיח של רן כהן ואחרים. ואחרים. אוקיי. שתי דקות. אז לכן, ממשבר למשבר, זה 100 שנים להולדת מרקס, עכשיו אני זוכר, החוברת הזו, הידועה. אגב, כל מי שמתעניין בנושאים האלה, שמאל של שנות ה-80, הכל החומר נמצא באינטרנט. ראובן ודפנה, דפנה פה, בגוגל כרמל ואחרים, הקימו ארכיון אלקטרוני שנקרא Israeli Left Archive.org, איפה שיש שם כמויות בלתי נתפסות של חומר, מכלוזים שחולקו בהפגנות או בקמפוס או באירועים מאוד מאוד קטנים, עד כל הספרות של התקופה. זאת אומרת, לא צריך עכשיו להתחיל לחטט באיזשהו, לא יודע, בארכיונים מאובקים. הכל נמצא אונליין למי שמתעניין, וזה ממש מגיע כל הכבוד לחברים שיישמו את זה, כי אפשר באמת ללמוד המון על אותה תקופה. יש אפילו הרשימה של אנשים ש כתבו בשמאל שהיה ביטאון של ש"סי, בין היתר, לא יודע, ראיתי את מיר ויזלטיר, למשל את אמירה כמובן, את מה? קרנית פלוג לא כתבה. לא כתבה ביטאון. תמצא לי, אוקיי. קרנית פלוג. מאיה וג'רנו, זאת אומרת, כמובן גם ארי ארנון ואודי ארנון שיושב כאן וחברים אחרים. זאת אומרת, בכל זאת היה לתנועה הזו איזשהו עורף אינטלקטואלי ולא רק של פעילות מעשית, שרובם אגב יהודים, אבל גם ערבים שכתבו בביטאון הזה ושמאל וגם שפעלו, אולם במספר קטן, אבל פעלו גם כמסגרת ש"סי, לא הייתה תנועה רק יהודית. אבל אני חייב להגיד שבפרספקטיבה היסטורית זאת אמורה להיות התנועה הזו, עם כל הצער והכאב, כי הייתי חבר בתנועה הזו, הייתה פרק זמן היסטורי שבסופו של דבר מיצה את עצמו. ומיצה את עצמו במובן הזה שאל מול נפילת בית המועצות, שהיה כאילו חלק לא מאוד חשוב מהרזון דאטר, מהמהות של התנועה הזו,
מול, נקרא לזה ככה, ירידה שחלה בכלל בשמאל במערב, ולצערי אנחנו תמיד מסתכלים מערבה, מיד מסתכלים מזרחה, ומול חברים גם כן שהתבגרו והתחלו את דרכם המקצועית והמשפחתית שכבר ראו בזה כתקופה מסוימת בחיים, אבל לא ממש עסק לכל החיים. זאת אומרת, סיבות סוציולוגיות, סיבות פוליטיות וסיבות אידיאולוגיות. אז התופעה הזו שנקרא שסי הסתיימה בקורה ולא קבורה, זאת אומרת, לא היה כמה שאני זוכר כנס סיום, אלא זה היה יותר, במובן הפוליטי, כסיסה פחות או יותר ארוכה, בלי סיום מוסדר במרכאות תפולות. מה חלק החיובי הוא שרוב רובם של חברי שסי של אותה תקופה, עשרות חברי שסי, הם כולם פעילים בשמאל. זאת אומרת, מעטים הלכו הביתה ואמרו שלום, אולי קרנית פלוג, קרנית פלוג הייתה חברת שסי, אני לא הכרתי אותה כחברת שסי. גדעון אשת. מה? גדעון אשת. כן, אבל לא יודע, זה כותב, אבל לא בשמאל. אם תשאל אותו, הוא ייתן גרסה אחרת, אבל אני מתכוון, מה זה בשמאל? בדרגות שונות, לא כולם פעילים כמו שהיו פעילים לפני 50 או 30 או 40 שנה, אבל הם במסגרת של השמאל והם פעילים. אוקיי. היא פלגה. אנחנו סיימנו עם קרנית פלוג, לא? פרופסור קרנית פלוג, כן. אוקיי. לא, אני כן. אני אמרתי שהצד החיובי, הצד החיובי הזה של בית הספר של שסי, הוליד המון המון בוגרים שרובן לא הלכו הביתה, לא עשו לביתם, לא עושים לביתם. אומנם עושים לביתם, אבל עושים גם לבתים של המון אנשים אחרים. הדבר השני, אני רוצה להסכים עם תמי שדיברה לפניי, ורק להזכיר את הכותרת של אחד מהספרים הידועים יותר של הסופר אמיל חביבי, זכרו לברכה, שזה נקרא האופסימיסט. זאת אומרת, הפעילות בשמאל בארץ, בעיקר בשמאל הרדיקלי, בשמאל העקבי, בשמאל המהפכני, זו פעולה של אופסימיסטים. זאת אומרת, אנחנו תמיד פסימיסטים, פסימיסטים טקטיים ואופטימיסטים אסטרטגיים. או במילים אחרות, המצב יכול להיות יותר גרוע, ואני פה לא מגלה שום דבר, יכול להיות יותר גרוע, אבל בסופו של דבר, וזו לא הפתעה, אנחנו ננצח. תודה. באמת מתרגש שאני בא לדבר עברית במקום שאני לא נאלץ להסביר או להתנצל על השריפות שלא שרפנו או כל מיני דברים כאלה. וככה באווירה חברית, משפחתית, כל מיני פרצופים שפשוט יש להם, כל אחד יש לו פינה חמה בלב, אפשר לדבר קצת ברגשנות, לא נורא. אני מציע, סמדר ומתן, שהערב הזה לא יסתיים היום. זאת אומרת, אני חושב שיש הרבה דברים והרבה עדויות לגבי תקופה שלמה שצריך לכתוב. אמנם חשוב מה שנאמר על האתר, שיש בו כל מיני מסמכים וכל מיני קרוזים, אבל כל עוד אנשים חיים ושפויים מנטלית, אני חושב שצריך לנצל את לפני שנתחרפן לגמרי. ואני מציע באמת שבימים הקרובים יתכנסו איזה 5-10, מה שאתם חושבים, ולנסות לעשות את זה. אני חושב שאפשר להשיג מימון לכתיבת התקופה. אני לא משתמש לא ההיסטוריה ולא ההתנסות. לכתיבת התקופה היא של אמצע שנות ה-70 עד תחילת האינתיפאדה הראשונה. אני לא 80 ארוכות ולא 80. זה ההתנסות שאנחנו מדברים עליה היא מתוחמת בזמן ברור, לדעתי. היא דעכה עם דעיכת האינתיפאדה הראשונה. זו האמת. אבל היא הסתיימה עם אוסלו, בהחלט. היא הסתיימה עם אוסלו. ויש
אין מחלוקת בעצם, ידוע שקמפוס בירושלים הייתה לפני קמפוס תל אביב, נדמה לי הייתה בסביבות 74-75, אנחנו הקמנו את קמפוס בתל אביב ב-78-77, שב-79 הפך מוקד הפעילות הוועד לסולידריות עם ביר זית, וב-82 הפך מוקד הפעילות הוועד נגד המלחמה בלבנון. שבכל המצבים האלה זה התבסס על קמפוס, על המסגרת. אמנם אנשי ירושלים חושבים שהם חשובים יותר, אבל אני בטוח שאנחנו בתל אביב היינו חשובים הרבה יותר. כי לא, באמת, לא, זה, לא, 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 זה לא כאן פטריוטיזם, לא, לא. באמת שלא. אבל קמפוס, עובדה, קמפוס תל אביב הולידה את הוועד נגד המלחמה בלבנון. זה באמת. אני חושב שכשמדברים על נועם, אני חושב שצריך לדבר על נועם. אני לא יכול להגיד מתי פגשתי אותו לראשונה, אבל אני יכול להגיד מתי פגשתי אותו בפעם האחרונה. תמיד פגשתי אותו באירועים פוליטיים של הפגנות. הפעם האחרונה הייתה בהפגנה שהסתיימה מול הקריה, וישבנו על ספסל מבטון, ואז הוא סיפר לי על מחלתו, ואני הרגשתי משום מה יסורי מצפון, לא שיכולתי לעזור אם הייתי יודע לפני, אבל ההתרחקות הזו של המרכיבים האנושיים של התופעה הזו שנקראת קמפוס, ומה שהתלווה סביבה ומה שנוסד סביבה, אני חושב שזה אחד הכישלונות שלא יצרו המשכיות בהמשך הזמן. אני מיותר לומר שפעלתי עם נועם במסגרות של חדש כשהיה חדש, אבל אני רוצה לדבר על שבוע אחד בשנת 83 שנסענו ביחד לאנגליה, אחרי 82. אחרי המלחמה, לסיור הרצאות ברחבי אנגליה על המלחמה. יכול להיות שסיפרתי את זה, כמה אנשים אולי שמעו את זה ממני, אבל אני לא אשכח יום אחד שהיינו במנצ'סטר והאולם נחלק ככה לשני חלקים. חלק, יש מעבר, חלק כזה וחלק כזה, חלק ציוני וחלק פלסטיני. ואז הפלסטינים לא הבינו מה היצור הזה שנקרא מאבק יהודי-ערבי. פשוט היה קשה להם לתפוס את זה. יש ציונים וישראלים שהם נגדנו, ויש פלסטינים וערבים שהם בעדנו. או אנגלים יכול להיות, אבל יהודי וערבי שבאים מישראל וזה. ואז הם תקפו אותנו, מה זה תקפו אותנו? ואנחנו באנו סך הכל לדבר נגד המלחמה. ולהסביר כמה שפעלנו ומה שעשינו. ואז קודם לכן, אנחנו סיכמנו, הנועם ואני, שאם אנחנו מותקפים על ידי אנשים פרו-פלסטינים, אני עונה להם. אם אנחנו מותקפים על אנשים פרו-ציונים או פרו-ישראלים, הוא עונה להם. ואז כמעט לא הייתה לו תעסוקה באותו אירוע. כשירדנו מהבמה, אני שואל, לא ידעתי מי פלסטיני ומי לא, אני שואל מי פלסטיני כאן, אז אמרו אנחנו, כמה מהם. ואז אני פלטתי כללה שאי אפשר לחזור עליה עכשיו, ואחרי שהבינו מה קורה, פשוט התחילו לחבק אותי ולחבק את נועם וזה. אני אומר לכם, אני מכאן רוצה לעבור לעניין עצמו. העיקרון של מאבק יהודי ערבי אצל נועם זה לא היה משהו שהוא ככה התלווה לצד המאבק שלו או לפעילות הפוליטית. זה אחד היסודות העיקריים לדעתי שהיו קיימים בתוכו. האינטרנציונליזם הזה שהוא בלתי מתפשר, גם כשהוא היה, ואני לא רוצה באמת עכשיו לפתוח כל מיני דפים בכל זאת של מצב אחר, של בחירות בתל אביב, או בחירות מוניציפליות, אני מתכוון בתל אביב, או בחירות מוניציפליות בירושלים, האמירה היהודית-ערבית הייתה מאוד משמעותית בעיניו של נועם. ולדעתי, אחד הכישלונות, אם מותר לי לומר היום,
שאנחנו ככוחות וכאנשים דמוקרטיים, מתקדמים, שוחרי שלום, שוחרי מה שאתה לא יודע, שוחרי קדמה חברתית וכו' וכו', אחד הדברים שהם ביסוד הכישלון של התקופה הזו, היא אותו פירוד, אותה פעילות נפרדת ונבדלת בין יהודים וערבים. אני יודע, תמי יודעת כמובן, אנחנו רבים מאלה יודעים, מה עשה לנו החיבור הזה של פעילות יהודית ערבית? מה עשה לנו במישור, ברמה האישית, ברמה של של עיצוב האישיות? אבל זה היה גם חשוב פוליטית. זה לא היה מין מפגש של יהודים וערבים, מפגש מתנצל. מפגש שבא לחפש אפיקים איך להתחכך בקונסנזוס על מנת שיקבלו אותנו. אלא זה היה מפגש מיליטנטי שראה את עצמו אלטרנטיבה והציב את עצמו כאלטרנטיבה, ולכן לא מקרה. אחרי כמעט 20 שנה של שלטון הימין באגודת הסטודנטים בתל אביב, ב-83 הצלחנו להוריד אותו, נכון, בקואליציה שכללה את מרץ ואת קמפוס ואת מפלגת עבודה, קראנו לזה אלטרנטיבה אז. כל הזמן היה שחיתות, זה לא העניין, אבל יכולנו להוריד אותם מאגודת הסטודנטים ולקבל 59 מושבים מ-60 מושבים באגודת הסטודנטים בתל אביב. וכשיצאו התוצאות, אני לא אשכח בחיים את אותו מופע, איפה קובי? את אותו מופע שכל האנשים מכל המרכיבים עמדו ושרו את האינטרנציונל. זה נוסטלגיה? בסדר, זה נוסטלגיה, אבל אני חושב שזה סוג של אמירה. סוג של אמירה. אני חושב אי אפשר היום לנהל מאבק בתוך מדינת ישראל ולקרוא לזה מאבק מתקדם כשהערבים פועלים לבד והיהודים פועלים לבד ונפגשים כדי לדבר על מאבק יהודי ערבי. זה לא, זה פשוט, ואי אפשר לבוא למאבק הזה בנימה של עיגולי פינות ושל התנצלות ושל התחככות בקונסנזוס על מנת שנתקבל שם. אנחנו אתגרנו את הקונסנזוס בהצבת אלטרנטיבה אמיתית. אלטרנטיבה אמיתית לדרך המחשבה. גם בימי קמפוס הראשונים, גם בוועד ביר זית ואותו מפגש ישראלי פלסטיני. אותם עימותים, תמי, זה לא רק היה תאומים. זה לא היה תאומים, זה היה, לפעמים עמדנו במשותף מול כוחות הצבא. לא היה יהודי שהיה עומד איתנו שחשב שהצבא הוא שייך לו, אלא הוא חשב שהוא בא להיאבק בכיבוש, הוא בצד הזה ולא בצד ההוא. ואני חושב שההכרעה הזו היא הכרעה משמעותית ביותר גם היום. גם היום. והמפגשים האלה הם הסטודנטים בביר זית, אחר כך באוניברסיטת א-נג'אח ובכל מיני מקומות. גם עיצבו אותנו. אז זה היה ניסיון חשוב, הניסיון של אגודת הסטודנטים, הניסיון של הוועד נגד המלחמה בלבנון. אנחנו בעצם האמירה הברורה, לא שלא מתפשרת במובן הזה שלא מתחשבת עם מי אתה מדבר ועם מי אתה לא מדבר, אלא לא מתפשרת בעניין שאתה נאמן לעצמך, אבל אתה גם קשוב לבעייתיות ולפרובלמטיקה שקיימת פה ושם. לכן אנחנו יכולים לכפות במידה לא מועטה את מהלך המחאה נגד המלחמה ב-82. אמנם התמזל מזלנו ב-50 ביולי ותכננו הפגנה, ביום פריצת המלחמה, ותכננו הפגנה נגד הכיבוש ב-67. ואז קראו לזה מלחמת שלום הגליל, ואני עמדתי, אני זוכר שעמדתי על הבמה ואמרתי, מה זה שלום הגליל? הגליל זה אני, מי מדבר על השלום שלי? ומי מדבר על אותם אחים שלי מהצד השני של הגבול בלבנון, במחנות הפליטים, שהם בני משפחה הישרים שלי שמפצצים אותם? על איזה גליל אתם מדברים? ואני חושב שגם כמה ימים לאחר מכן, זה היה יום שבת, ביום, תנו לי מים בבקשה, הכוס שלי. לא, לא, תסליט, זה נסליט.
ביום השלישי של המלחמה, ביום שלישי, זה היה שבת, יום שלישי, כשעמדנו, כשבא שרון לעשות מסיבת עיתונאים מול בית סוקולוב, ואנחנו עמדנו לשם. מיקי, אחותך, קראו לה את העגלים מהאוזניים. זה חיות, אותם שבקניקים, בריונים, שבאו והלמו במפגינים בצורה איומה. היינו מעטים, אבל כמה ימים לאחר מכן, מה שקרה, אני לא חושב שהיינו 2,500 בהפגנת ה-20,000. לא היינו 2,500, היינו הרבה יותר. היינו הרבה יותר. וזה היה בסביבות ה-20 ליוני. ואנחנו כפינו על שלום עכשיו לצאת ב-30 לחודש, באותו חודש, לצאת להפגנה של ה-100,000. לכן אני לא צריך להתנצל, לא צריך לעגל פינות, ולא צריך להתחכך בקונסנזוס הציוני ובציונות על מנת להציב אלטרנטיבה. אתה לא יכול להציב אלטרנטיבה ולקק למי שאתה אלטרנטיבה לא. ואני חושב שזה בא לידי ביטוי בצורה בוטה, גם כבר עם אוסלו, אני לא, באמת לא רוצה להרחיב את הדיבור מעבר לזה. ואנחנו מתחילים להשלים עם כל מיני מושגים, בכל מיני, אני יודע, שמדברים על עכשיו, על הפרדה, וזה הפרדה, שזה לא, ועל דמוגרפיה, דמוגרפיה כמובן לא בשמאל, אבל יש בזרם המרכזי של תנועת העבודה, שמדבר על השלום, שמדברים על השלום מטעמים של דמוגרפיה, או הם שם ואנחנו כאן. יש עיבוד גם בשורות השמאל שנקרא רדיקלי, יש עיבוד של האמירה שאתה בעד סיום הכיבוש, כי אתה בעד העם הפלסטיני ובעד סיום הסבל שלו. אלא תמיד מנסים לחפש את הנקודה הישראלית, שזה כמובן שזה טוב לכלכלה לעשות שלום, אבל יש כאלה שחושבים שזה לא טוב לכלכלה לעשות שלום. יש כאלה שמפיקים הרבה רווחים מהכיבוש ומההתחמשות. ולפעמים אנחנו, לא שאני פוסל את השיח החברתי, שאני לא הייתי מעדיף להשתמש בשיח מעמדי, לא חברתי, זה במידה מסוימת גם קצת קוסמטיקה לקפיטליזם, אלא לנסות מין השקפה רפורמיסטית בתוך הקפיטליזם, איך לשנות בתוכו, אלא, ולא איך לשנות אותו. יש כל מיני מושגים שהסתננו אלינו עד כדי שאנחנו משתמשים בהם כשגרת יום. והמושגים האלה הם ביטוי של תודעה חדשה שהיא לא רואה את עצמה כאלטרנטיבה, לא בעניין הפוליטי ולא בעניין המעמדי. ההתייחסות למשל בכמה חוגים לעניין של אחדות האוכלוסייה הערבית, שזה סוג של בדלנות, זה סוג של הסתגרות. ממתי זה? ממתי זה אחדות של ציבור מדוכא, מופלא, נרדף, לא נחשבת לאקט מהפכני, לאקט חיוני? ממתי חושבים, יכולת כל הזמן חושבים, אבל ממתי חושבים איפה היהודי ברשימה, לא שזה לא חשוב, אני חושב זה חשוב. אבל זה הפוך את זה לעניין של נקודת הגישה והקשר עם ומידת הקבלה של החיבור, אני חושב שזה דבר בלתי סביר לחלוטין. והיום אני אומר לכם, מתוקף המקום שאני עומד בו, גם כחבר המפלגה וגם כחבר חדש וגם כיושב ראש ועדת המעקב, אין דבר שנחוץ לייצר מאבק אמיתי מאשר החיבור של יהודים וערבים, המאבק יהודי-ערבי. זה נחוץ כאוויר לנשימה לאוכלוסייה הערבית שמרגישה מבודדת, בבידוד נורא. והמדיניות היא הולכת היום לא על הדיכוי הקלאסי של לאסור, של הגבלת תנועה ומאסרים וכו' וכו'. גם זה קורה. אבל הם הולכים על לתחון את האוכלוסייה הערבית, לפורר אותה. גם כשמדברים על תוכנית כלכלית של 15 מיליארד, זה בעצם בלוף אחד גדול.
שלוקחים את התקציבים הקיימים ומתחילים לטפטף אותם כאילו סוג של נדבה, של צדקה. ואנשים מתמוגגים איך הממשלה הגרועה ביותר שנוסדה או שנוצרה אי פעם בישראל היא הממשלה שעושה את, את הפרויקט הזה של, של תוכנית כלכלית. זה כשל בהבנת הנקרא. זה כשל בהבנת הנקרא, גם בעניין הזה, גם במה שקורה לאוכלוסייה הערבית. אני אומר לכם, ואמרתי את זה עוד כשהייתי בכנסת ולפני, האוכלוסייה הערבית לעולם, ונציגיה, לעולם לא יהיו חלק מההחלטה על לצאת למלחמה. אבל אני אומר לכם, ההחלטה לצאת לשלום, לעולם לא תוכל להתקדם לאוכלוסייה הערבית. ומי שחושב שאפשר לקדם תהליכים משמעותיים בחברה הישראלית, לכיוון של קדמה חברתית ושל שלום, תוך כדי ששמים על המדף את האוכלוסייה הערבית, אני חושב שהוא עושה עוול לעצמו ולדברים שהוא חושב בעצם. לכן, אני מסיים, לכן יש מקום להוריד את האבק. ההתנסות של קמפוס של אמצע שנות ה-70 ושל ה-80, זה גם יצר את פורום המרצים. את דיברת על טניה, טניה לא הייתה בקמפוס, הייתה בפורום המרצים. היו מאות מרצים שגם התאגדו באותו סוג של התאגדות כמו הסטודנטים. יש מקום להוריד את האבק, ולא מתוך נוסטלגיה למושגים ישנים ולא מתוך ניסיון לשכתב מחדש התנסות בימים ההם לימים האלה. זה דבר שכמובן שלא, לא, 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 זה לא סביר לחלוטין. אבל לדעתי יש, הגיע, אנחנו בזמן ובנקודה קריטית שאנחנו מאבדים את הקשר. מתנתקים. לא רק באמירה של ברק, אנחנו פה והם שם על העם הפלסטיני בגדה, אלא בתוך החברה הישראלית. אנחנו פה ואתם שם. לא להרשות לדבר כזה שיקרה. תודה רבה. ואני הכרתי את נועם ב-77, כשהוא הגיע לאוניברסיטה. את מדר הכרתי קודם, כי הייתה פעילה בקמפוס. ונועם הגיע לקמפוס, והנוכחות שלו היא בולטת. תמיד בשבילי נועם היה, כשהיו הפגנות, אתם רואים אותו קודם כל קדימה, בראש ההפגנה, הוא המבוגר האחראי. היה מתח עם המשטרה, הוא הולך לדבר שם. הוא זה שמרגיע את המשטרה. היה מכות עם הימין, הוא הולך גם כן מכות, אבל גם מרגיע. זה היה פשוט, אפשר היה לסמוך עלינו. אני אדבר על תקופה שפחות או יותר זה מה שכולנו דיברנו, בין 77 שהכרתי את נועם, עד 83 היינו פעילים ביחד. אני ממש ההפך ממנו במובן של יציבות ופעילות, זאת אומרת, לא הייתי בשאסי, אז כנראה לא המשכתי כל השנים. ב-83 פרשתי מקמפוס, לא מקמפוס, לא, לא שאני לא זוכר, יש גבול, על רקע מחלוקת בעקבות ההצלחה האדירה שהיה לנו בפסטיבל אכזיב, שבאו באמת אומנים מכל, מיטב אומנים, ארגנו אירוע שבאו 15,000 אנשים נגד המלחמה ובעד הסרבנים, ואז התחיל נפתח ויכוח אם להמשיך ברעיון הזה של להיות פופולריים, או אנשים שאמרו לא, אנחנו צריכים עכשיו להיות אדוקים ולהפסיק לעשות פסטיבלים או משהו כזה. זה המחלוקת. אז אני לא המשכתי בפעילות, אז אני רוצה להתמקד בשנים האלה של פעולה משותפת כמעט בכל הארגונים שהיינו ביחד. מה שאני רוצה לעשות זה משהו קצת של סוציולוג פוליטי, כלומר
לדבר על התנועות האלה גם מתוך איזו הסתכלות אנליטית, וגם בסוף, כמו שאנחנו מנסים גם בסוציולוגיה, להסיק מסקנות פוליטיות מסוימות. עכשיו, אז אני אדבר על קמפוס, על הוועד לסולידריות עם ברזאית, על הוועד נגד המלחמה ועל יש גבול. יש גבול בכל זאת היא גם חלק מהעניין. עכשיו, בסוציולוגיה של תנועות חברתיות יש כל מיני מושגים. אחד מהם זה ההזדמנויות הפוליטיות. המבנה של ההזדמנויות הפוליטיות. מתי יש הזדמנות לעשות משהו, מתי אין הזדמנות. אבל גם אנחנו מדברים על שרשור של אירועים, וכאן השרשור, אתם, אם אתם כבר שמעתם אותו מהדוברים הקודמים, אנחנו גם מדברים על agency. מתי בני אדם, כשיש להם איזשהו פרויקט, יכולים להשפיע על המציאות? אנחנו מדברים על networks, על הקשרים בין אנשים. כל זה היה מאוד משמעותי, ואני אנסה לא לעשות כל הזמן רפלקציות תיאורטיות, אבל אני כן אזכיר אותם. כמו שברק תיאר, אנחנו התחלנו את קמפוס ב-74. ואחת מהסיבות שלא הצלחנו לנצח אף פעם, זה שמחקנו בבחירות הראשונות את מפלגת העבודה לגמרי. רק היה, השמאל היחידי שהיה, זה היה קמפוס. לא היה. עכשיו, ב-77, כשהגיע נועם, הגיעו עוד כמה צוותים של, הגיע הצוות של צחי הנגבי וליברמן וישראל כץ, הגיע הצוות של, של רפי רשף ו... צלי רשף ו... עודי שילר, והיה עוד מישהו, זה של מקדונלדס, איך קוראים לו? עומרי פדר, כן. הגיעו שני שליחים של המפלגה הקומוניסטית, בגלל שהמפלגה הקומוניסטית הפסידה בבחירות לבני הכפר, ושלחו לשם שני פעילים רציניים, עזמי בשארה וג'מאל זחאלקה. והגיעו שני חבר'ה משאסי, נועם קמינר ואודי ארנון, איפה אודי? זה הצמד שצעד שם. עכשיו, 77 זאת השנה שקמפוס הופך מקואליציה של כמה ארגונים וכמה פעילים שהם לא מעורבים בארגונים, לתנועה חברתית שאנשים יהודים וערבים מפתחים. זה לא מדובר על ההפגנות, מדובר על המסיבות, על היציאה לבית אומנים אחרי זה. מדובר על משהו שהוא היה לחלוטין אחר. עד 77 אני חושב שהמפלגה הקומוניסטית הייתה שולחת לשם את הנציג. זה היה סואל דיאב, נכון? והיה גם עוד סואל קרם, והיו כמה... גם סלמן כמובן, אבל זה לא היה תנועה יהודית ערבית. תנועה יהודית ערבית היא הפכה ב-77. עכשיו, 77 זה שנה של משבר, בגלל שעולה הליכוד לשלטון, וחדש מפסידה את הבחירות בבני הכפר, אז אנחנו נהיים שותפים אמיתים גם פוליטית, כאילו, זה ה... עכשיו, באותה תקופה, אנחנו מתחילים להרגיש משהו אחר לגמרי, אבל יש לנו גם עימותים עם הימין, שבעצם תוקף בצורה רצינית את הסטודנטים הערבים, בכל מיני דרישות ועימותים אלימים שאנחנו מכירים אותם. אבל קמפוס, אני רוצה להגיד למשהו שאף אחד לא הזכיר, זה ראשי תיבות של קבוצות למעורבות פוליטית וחברתית סטודנטיאלית. אז הסמח את זה היה תמיד... מה? אין מעמדית בערך. קבוצה למעורבות פוליטית וסטודנטיאלית. וחברתית. אין חברתית. אבל, וחברתית. טוב, היות והמצאתי את השם, אני מספר לך שכתוב, בוא נלך למסמכים של ראובן ונבדוק.
לא רק, המילה חברתית לא הייתה, לא הייתה טעות. זה מוכיח עד כמה צריך לכתוב את ההיסטוריה הזו לפני שאנחנו נכון. יפה, בסדר. עכשיו, מה? אבל הווה חברתית הייתה, לא הייתה טעות. היו לנו גרעינים של פעילים בשכונות. זה לא היה איזשהו משהו שהיו אנשים בקטמונים, וחלק מפעולת, של תנועת האוהלים, הייתה חלק מהפעולה של אנשים בקטמונטט, שהתחילו את המועדון, שבתוכו עשו תיאטרון, ועשו את יוסף יורד קטמונה, יוסף, וזה אחר כך מקימים את אוהל יוסף. הקשר שלנו לשכונות היה קיים, ולפנתרים השחורים היה קיים. בשנת 79, כשאורוביץ הודיע לתוכנית הכלכלית שלו, במקרה אנחנו היינו באולם קנדה, יש כמה מאלה שהיו באולם קנדה, אגב גם קץ נכנס לאולם ביחד איתנו, והשתלבנו על המבנה, מכיוון שהיה איזשהו, כל מיני התנחלויות שרצינו למחות, אז אנחנו אמרנו, אנחנו מתנחלים על אולם קנדה, והסיסמה הייתה כסף לשכונות ולא להתנחלויות. באותו זמן הודיע על התוכנית, ואז הלכנו למשרד האוצר, כי זה היה 300 מטר מאיתנו. עכשיו, למחרת היו הפגנות בכל ירושלים, ב-11 שכונות, שארגנו הפנתרים השחורים ותנועת האוהלים, והסיסמה הייתה כסף לשכונות ולא להתנחלויות. אבל אנחנו השמענו את זה יום קודם בהפגנות שלנו. זה שרשור אירועים שמתרחש. עכשיו, הוועד לסולידריות עם ברזית, זה נכון, היו הרבה אומנים ואנשי רוח וזה, זה תל אביב. בירושלים היו אנשים פוליטיים, היה רובן, היה מיקדו, היו פרופסורים, דני עמית, הדמות הבולטת של כל העניין, וסטודנטים. וזו הייתה קבוצה בינינו, קבוצה די קטנה, 15-20 חבר'ה, שנפגשנו ותיאמנו עם תל אביבים, כי תל אביבים שם הם היו קבוצה שחושבת שהיא הרבה יותר חשובה, תמיד, באופן די קבוע. עכשיו, אבל התאום עם ברזית נעשה על ידי אנשים שהיה להם קשר מוקדם יותר עם ברזית. מצד אחד זה היה רובן ומיקדו שהיה להם קשרים אישיים פוליטיים עם אנשי ברזית. זה היה דני עמית שהיה לו קשר עם מרצים מברזית. וזה היה גם סטודנטים, בעיקר של המפלגה הקומוניסטית, שהיה להם קשרים עם אנשים מהמפלגה הקומוניסטית בברזית. זאת אומרת, איפה אנשים ב... תכף תגיד. בדיבור שלך. מי שהייתה בקשר עם ברזית, זאת הגברת בלאו. ג'ודי, סליחה. סליחה, סליחה. זה שיטה לא לעשות את זה. זה שיטה, אוקיי, לוקח עליו. אני חברה אישית ואני התרוצצתי. אין, זה לא קיים בשבילכם. הבטום לב הוא לא. אוקיי, מקבל את הביקורת. ביקורת ה... כמו לבית שלום עכשיו שהם היו בעד זכויות. טוב, זה משחזר את רוח התקופה והוויכוחים. עכשיו, המעבר מהוועד לסולידריות, תכף אני דווקא רציתי להזכיר פגישה שבה אנשים היו מאוד מרכזיות, המעבר מוועד לסולידריות היה לשני סוגים של ארגונים. אחד זה הוועד נגד המלחמה בלבנון, ואני בפירוש מקבל שכאן התפקיד של תל אביבים היה מאוד מרכזי, כי הפגנות היו כאן, ויש גבול. תכף אני אראה את הזיקה וגם את המשמעות וההשלכות. אבל ההפגנה הראשונה נגד המלחמה הייתה ביום שני. ביום שני מול הכנסת, קמפוס הפגינה נגד המלחמה. אני זוכר כי הייתה לנו ישיבה גם ביום ראשון, היית בישיבה. והיה לנו ויכוח, ואני... מה? מה? לא, בתל אביב.
מתל אביב? סליחה, סליחה. תרשו לי. תרשו לי. הישיבה... אוקיי. יפה, ויכוחים. אני אגיע גם למסקנות סוציולוגיות ופוליטיות, אבל עכשיו, לגבי אירועים, בשבת היה 5 ביוני, לפני שהתחילה המלחמה, ידענו שהולכת לפרוץ מלחמה, והפגענו הפגנה של 15 שנה לכיבוש, והתחלנו לצעוק צעקות נגד המלחמה. לפני ה-5 ביוני. 5 ביוני, לא, ב-5 ביוני. המלחמה פרצה ב-5 ביוני. לא, המלחמה פרצה ב-6 ביוני. יום ראשון. נכון. עכשיו, חבל על הזמן של הדיוק, אבל... לאחר ההפגנה התכנסנו, ואני מופתע שלא הזכרתי את זה, בבית של תמי ברגר, קבוצה של כ-50 מפגינים, כולם חתומים על עצומה שמודיעה שאנחנו לא נשרת יותר בשטחים. והיה לנו ויכוח, והיושב ראש של הישיבה, אגב, הישיבה לא הייתה רק אצל תמי, היושבת ראש הייתה ראיה כהן. אני זוכר את זה כי השתיקה אותי. אמרתי... מה? יפה. אתה נביא זעם, אתה אומר שהולך להיות מלחמה. ההצעה שלי הייתה לזרוק את החתימות הישנות, להתחיל לסוף עד סירוב ללכת ללבנון. אבל הדיון האמיתי היה אם לשים את זה במקרר או לפרסם את זה מיד. זה היה הדיון, ואני זוכר, והחלטנו להקים את יש גבול, החלטנו על השם, אגב, להשתיק, אחת מהסיבות שקראנו לזה יש גבול, לא, זה אנדרי, אבל הנקודה, לפי דעתי, אבל הנקודה הייתה שהיה איזה נוטניק אחד, אני לא רוצה להגיד את שמו, שכל הזמן הפריע, ואז, אולי אדם אמר זה השם, ואז אנדר אמר, תשתוק, יש גבול, ואז אולי אדם אמר, זה השם של התנועה. עכשיו, אבל הנקודה שאני רוצה להזכיר, זה פגישה, אחרי שנגמרה הישיבה, אני הולך, מה? אני הולך, ואני פוגש את נועם, ונועם מראה לי את הצו, יש לו כבר צו. ללכת למלחמה, והוא מתייצב למלחמה, גם סיני, והם מתייצבים למלחמה. מה שצריך להבין שיש גבול, היא לא סירבה למלחמה, היא סירבה לכיבוש של לבנון. כלומר, הסרבנים הראשונים... גם אני קיבלתי צו עם אחדים אחרים, ולא התייצבנו במודע. לא, זה נכון, אבל... היו יחידות שלא התייצבו, זה נכון. אני מדבר על האנשים בכלא, הראשון... זה דניאל טימרמן? שניהם ארגנטינאים, שניהם ארגנטינאים, בסדר. זה כבר לא קשור, זה לא קשור לקמפוס. עכשיו, מה? לא, יש, היו סרבנים. אוקיי, עכשיו, אני רואה שאני עוררתי הרבה דיונים קונספטואליים על ההיסטוריה. עכשיו, תראו, אי אפשר היה להבין את יש גבול בלי הרקע של הקשרים שנוצרו באוניברסיטה בין הסטודנטים. אבל המלחמה היא במובן הזה סוף השותפות היהודית-ערבית. מכיוון שהמבנה דוחף אותנו למלחמה, להיותנו חיילים, אז כסרבנים, אז, אגב, במובן הזה גם הגברים נשים משתבש מאוד, כי אז הגבר הוא זה, אפילו שיושבת ראש היא ראיה והבית זה שצריך, אבל בכל זאת הסרבנים הם היו הגברים, ואלה שנשלחו זה יהודים, גברים שנשלחים למלחמה, וזאת הייתה תנועה מאוד מרכזית, אבל קמפוס בתור יהודית ערבית די נגמרה במלחמה, מלחמת לבנון. בשבילי הסמל זה רעיף אליאס, בעל
המקום שהיינו הולכים אליו לבלות אחרי הפגישות ואחרי האירועים בבית האומנים. קיבלנו מרק. מה? אחרי הפגנות בשטחים קיבלנו מרק בחינם מראיף. ועם הקומקום גם כן, והפינג'אן. הראיף עוזב את המקום מכיוון שהיהודי הערבי נגמר בלבנון. הייאוש, כי בעצם בבית האומנים חגגנו את היהודי הערבי. כולל אגב סיידה מרציאנו וימין סויסה וכל הפעילים של השכונות. עכשיו, מה אני רוצה לומר? אני חושב שהמסקנות הם כאלה. השותפות היהודית הערבית התאפשרה במקום כמעט הבלעדי בישראל שיהודים וערבים לפחות על הרמה הפורמלית שווים. אוניברסיטה, קמפוס. כן, בסדר. אבל הנקודה היא שרוב המדינה, אנחנו לא נפגשים, לא מתראים. אין לנו את החיים האלה שהיינו הולכים לבית קפה הזה או אחר, או למסיבות, וכל מיני דברים שאני לא מזכיר נוספים, שהם מאוד חיוביים. מה? נכון. איפה שחיים ביחד, זה מאפשר שותפות. אם לא חיים ביחד, מאוד קשה לעשות שותפות. אז זה הופך לקואליציה, לארגון וזה, אבל לא ממש לשותפות. דבר שני, בקשר, אני מסיים, זה המסקנות. היחס בין המבנה לבין האג'נסי. המבנה נכפה עלינו. הוא זה שמייצר אותנו כיהודים וערבים, בגלל שזאת מדינה יהודית, אז אני לא יכול להיות להגיד אני לא יהודי. ואתה לא יכול להגיד אני לא ערבי. אנחנו מוכתבים על ידי מבנה שמייצר זהויות. אבל agency זה הרגע שבו בני אדם מסוגלים לנסח את הדברים אחרת ולהגיד אנחנו יכולים לשנות גם את המבנה. ועכשיו, אבל זה לא יכול לקרות כל הזמן. יש הזדמנויות שבהם המבנה נסדק. ואפשר לפרוץ בתוכו. וזה הרעיון בעיניי של אוונגרד. זה אנשים שמוכנים לרגע שבו יהיה איזשהו סדק כדי לפרוץ בתוך הסדק הזה. עכשיו, במובן הזה, כמובן, נועם הוא אוונגרד, אני סתם סוציולוג. זאת אומרת, הוא היה מוכן כל הזמן. הוא היה פעיל כל הזמן. זה היה איזושהי תפיסה מאוד בסיסית. עכשיו, דבר נוסף ואחרון, מה קורה כשאנחנו נכשלים, כן? כי אנחנו יכולים לפעול ולפעול, ואתה רואה מה שקורה. אז אני רוצה לספר לצעירים, גם אם נכשלים, אתם תראו שזה, תזכרו את זה תמיד ככיף, שהיה טוב שעשינו מה שעשינו, שם נוצרים כל הדברים שאחר כך הופכים לחלק מהחיים, מי אני. זה לא במקרה שאני מכיר את סמדר לפני שהכרתי את נועם, כי סמדר הגיע קודם לאוניברסיטה לפני נועם. אבל הם נפגשו שם ושם לבנה הדבר הזה, שבין השאר זה גם הדבר שאנחנו רואים כאן. תודה רבה. בעצם הערב הזה אנחנו חושבים עליו בתור התחלה של איזשהו פרויקט. חשבנו על אסופת מאמרים, אולי אם יש כזאת התלהבות רבה אז אולי יהיה לנו כמה אסופות מאמרים על תולדות השמאל העצמאי בישראל. והדבר הזה הוא עדיין לגמרי בבנייה, ועוד אין מערכת ועוד אין כלום, אז מי שמעוניין, צרו איתנו קשר אחרי הערב, ואנחנו נשמח לחשוב ביחד על איך עושים את זה. אני לא יודע בדיוק למה, האם בגלל בגלל העבר הצבאי של קרבי של נועם, או בגלל שהוא יחד איתי יודע ואוהב לקרוא מפות, אבל בוועד לסולידריות עם בירזט, נועם ואני היינו אחראים למצוא את המסלול גם לאוטובוסים, גם אם אנחנו עוצרים אותנו פה, יש דרך כפר זה וזה, היינו אחראים על זה. ונועם אז היה בן של ראובן. ראובן הוא האבא הפוליטי שלי, זה שהכניס אותי לפוליטיקה, ונועם היה בן של. בעבודה המשותפת הזו הוא הפסיק להיות הבן, אלא באמת שותף. והתחושה, ובזה אני מסיים, התחושה הייתה תחושה של ביטחון. הוא הצעיר ממני בכמה שנים,
הוא זה שישרה בי ביטחון, שהולכים על בטוח, שאני החמום מוח. אני חושב בכלל שרובן חיבר בין שנינו, כי אני הייתי קצת החמום מוח והוא היה יותר יציב והפחות, אבל העבודה המשותפת הזו הייתה גם חוויה, גם מאוד יעילה, אבל מעבר לכל מבחינה אישית, זה היה התחושה שיש לי על מי לסמוך. עם כל הבעיות שהמרקסיזם צריך לטפל בהן, יש הערב, לדעתי, נתווספה בעיה אחרת. אתם לא נראים כמו מחנה מובש, מושפל, חסר תקווה, רצון לשכוח את העבר. יש ויברציות ואנרגיות בחדר הזה שמוכיח שלא הכל הלך לאיבוד. לא הכל הלך לאיבוד. גם אצל הדור שלי, גם אצל הדור הביניים וגם אצל הדור השלישי. וזה צריך ללמוד ולראות מה עשינו טוב ומה עשינו רע, אבל קודם כל זה צריך להצהיר, אנחנו פה. אנחנו פה. לא פינינו את השטח עם כל הנסיגות. אשר מאוד מאוד ברור וחד משמעים מודיע על זה ששאסי לא הצליח לחולל מהפכה בישראל. והיושר האינטלקטואלי מחייב להגיד שאשר צודק. יחד עם זאת, יש עוד אי אלה גורמי שמאל, מפלגות ותנועות, שלא הצליחו לעשות מהפכה. על רקע ההתמוטטות והכישלון של ברית המועצות, יש איזושהי פורמציה שנקרא הדמוקרטיה הסוציאליסטית, סוציאל דמוקרטיה, שהייתה צריכה להזהיר, זה השעה שלנו, הסטליניזם מת, זה השעה שלנו, ולא יקרה בדיוק להפך, אחרי שההון הביס את ברית המועצות, אז הסוציאל דמוקרטיה הלך ודח. יש עוד איזשהו גורמים, מטרוצקיזם, איפה שהיה בנוי, שברגע שיחסלו את הסטליניזם, יהיה דרך פתוחה. אז אני בעד ריאליזם, אבל אני נגד הלקאה עצמית. אין שום צורך להלקאה עצמית. השמאל ככה קיים, ישנו, הוא במסורת, הוא בנכונות, הוא בדור החדש. זה הדבר הראשון. הדבר השני, זה קצת עדין לדבר עליו, אבל הבעיות והמשברים הפוליטיים, יש להם דרך לחזור על עצמם. ובימים אלה ממש אנחנו נמצאים בעוד בעיה חדשה. הפרלימינריות של הבעיה הזאת הוא שמתגבשות רוב פוליטי אידיאולוגית אצל יהודים שהוא שונה בעמדה מאוד מאוד רציני ומה שונה אצל החברים הערבים. אם היה מתחלק הכל בסדר, זה עוד איכשהו לא היינו דואגים. בשמאל אתה מתכוון? אני בשמאל. מדבר בשמאל. אני מדבר בקשר לשאלה זניחה כמו סוריה, שיש מתכבשות. אז אני לא רוצה לפתור את הבעיה הסורית כאן, עכשיו הערב. אני לא רוצה גם כן לייעץ לחברים שיש להם עמדה זו או אחרת. אני רק רוצה להגיד מה בא אחרי שמתווכחים, מה בא אחרי שצועקים, וזה ככה. אני למדתי הרבה מנועם. צריך לדעת בהתחלת העניין שאין אפשרות ששמאל יהודי לוחם שיהיה מנותק מאוכלוסייה הערבית הפלסטינית בישראל. זה הגבול של הוויכוח. וזה מי ש... זה יבחין בין האנשים שמצטרפים אלינו לעזור לנו בוויכוח לנצח צעד או אחר, שהוויכוח הזה לא יפגע באחדות היהודית הערבית, ושכל אחד שינהל את הוויכוח מהעמדות שנראה לו, מהדברים שנראים לו, אבל שישים גבול, סייג, אי אפשר לעבור את העניין הזה, וזה מחבר את הדברים שנאמרו על העבר עם הדברים האקטואליים של היום. הייתי מאוד רוצה לשמוע מכם בכל זאת על מה אפשר לקחת להיום מההתארגנויות האלה. האמת שאני אישית גם מאוד הייתי פעילה בשנים האלה, וגם אני חושבת ש
היה שם משהו מהותי שאפשר את השותפות הערבית-יהודית, ואני איכשהו יש לי איזו תחושה שאם נדע, או הצעירים, נדע במובן הרחב שחוזר את זה, אולי כן עוד, אולי זה כן פורמט נכון. כי זה לא היה פורמט שהיה בו רק מפלגה אחת, וזה לא היה פורמט שנשען רק על אידיאולוגיה, אלא השילוב הזה של עשייה או של אקטיביזם ואידיאולוגיה, שהיה מאוד חשוב. אולי זה כן הפתרון, אז זה שאלה. שאלה אם אתם מאמינים שאפשר לשחזר את זה. בדרך אחרת, בקואליציות אחרות אולי. אני רציתי לשאול מתי בדיוק נוצר הנתק מעשייה איגוד מקצועית, מסולידריות איגוד מקצועית ומפעילות איגוד מקצועית. אני התחלתי לפעול באיפשהו בתחילת שנות ה-90 וגם בקמפוס וגם ב-S5, והייתה איזו מוסכמה בכל מקום שאסור לדבר על עובדים, כי יש אנשים כאלה וכאלה שהם בעד שלום. בקמפוס שאני הייתי היו גם ניאו-ליברלים, סטודנטים לכלכלה, ועכשיו שאני, באותה תקופה בשנות ה-80 היו הרבה מאבקי עובדים הכי גדולים, היה עטה, היה מספנות ישראל, והיה שביתת רופאים גדולה ושביתת מורים גדולה. עכשיו, את זה אני יודע, כי אני קראתי ספר של בנימין גונן מאותה תקופה, חיים אדומים, והכל הוא מדבר על אני, הוא היה אז ראש הרשימה של חדש בישראל, אבל הכל אומר, אני הייתי פה ואני הייתי שם ותמיד הוא לבד. ועכשיו השאלה אם באמת היה איזשהו נתק ביודעין, אני לא מדבר על מזרחים, פעילות מזרחים, אני מדבר על עובדים, אם היה איזו החלטה של נתק או שזה, או מתי זה נוצר, או שזה אולי לא נכון, או שאולי כן היו שם ולא, ואתם לא דיברתם על זה. המילה עובדים או שביתה לא הוזכרה במה שדיברתם. חוץ מזה, אני יכול להגיד, אותו נתק בין הדור המבוגר של, בין הדור המבוגר לדור הצעיר בשנות ה-80, שאני הייתי כבר הדור היותר צעיר, זה היה ככה, זה לא רק קומוניסטים או פרו-סובייטים ולא פרו-סובייטים, זה היה שבדור הזקן, מגיל 70 ומעלה, כולם היו אחד עובד מוסך, אחד עובד בניין, אחד עובד יציקה, אחד עובד ניקיון, כמעט לא אקדמיים, ובדור שאחרי זה, מגיל 60 ומטה, כולם פתאום אקדמיים, או סטודנטים לשעבר. עכשיו, איך זה נוצר ואיך את זה אפשר להפסיק? כי הדרך היחידה להגיע למסות של חיילים ולמסות של אנשים שמחזיקים את הכיבוש וכל זה, זה דרך זה. לא נכון, לא רק, גם מאלה, נגיד, פועלי בניין היום, זה לא רק ערבים. מאלה שהיום יש תאונות בניין, הרוב, אבל לא רק. גם אז זה אחוז יותר גבוה באוכלוסייה. אני יכולה להגיד שאנחנו היינו בהחלט טובים, זאת אומרת, בתיאוריות ידענו מה התיאוריות הנכונות. ברור שפמיניזם. אבל חבר'ה, אתם ממש הייתם הגמונים, הגברים. זאת אומרת, גם בקמפוס, גם בשאסי. לא, עכשיו, אנחנו היינו פעילות בכל דבר, כמו היום, אבל היה משהו מאוד משתק בסמכותיות הגברית, היודעת כל. וגם של המפלגה. כן, כן, אני מדברת איפה, אני הייתי בקמפוס ושאסי, שיח ושאסי. ואומנם מדי פעם ככה החלטתי להיענות לצו התנועה ולדבר, למשל בהפגנה של ה-20,000, שהיא לא הייתה 2,500, אז אולי הייתה 10,000, אז אני זוכרת שקיבלתי את צו התנועה ודיברתי בשם קמפוס על הבמה בכיכר מלכי ישראל, אבל באופן כללי ההגמוניה הייתה מאוד חזקה. זאת אומרת, היה די מפחיד לדבר שם, להשתתף בדיונים, אז זה בפירוש. אני שואלת את עצמי, מה אפשר גם את קמפוס וגם את שאסי לכולנו? כשברור שזה היה הגופים או הקבוצות שהיו בעד, עם הפתרון של שתי מדינות. עכשיו, אני לא אזלזל בו בכלל, מכיוון שכשהוא נוצר בשנות ה-70, הוא היה בהחלט חתרני, והוא היה בהחלט מתקדם. כשבשנות ה-70 שני העמים לא הכירו בזכות של העם השני, או לא הכירו בעם השני, ולא הכירו בהנהגות, בקיומו ובזכותו להגדרה עצמית של העם השני, היה בזה בהחלט משהו מתקדם מאוד לקרוא לשתי מדינות, להקמת מדינה, שזה היה המשמעות הקמת מדינה פלסטינית. זה לא, היום אנחנו, היום ההשתלטות של שרון וכל אלה, וציפי וכל השאר,
והפיכה של הפתרון של שתי מדינות בעצם לפתרון של שבע מדינות בפועל, אז לגמרי הפך את זה למילה גסה. אבל זה לא הייתה מילה גסה בשנות ה-70, וכשאמרנו שני עמים, לא התכוונו לכפור בעם הפלסטיני שבישראל. אבל היה צריך הרבה תמימות והרבה הכחשה בשביל להגיד את הסיסמה הזאת. היה, לא נכון, שנות ה-70, שנות ה-70, תחילת... בסדר, בסדר, כן, כן, נכון. זה יצריך בכל זאת איזושהי אמונה בהפיכותם של דברים. זה יצריך אמונה בהפיכות של 48. בכך שאפשר לעצור את את האפיונים הקולוניאליסטיים של המדינה הזאת וליצור משהו אחר. היום אנחנו יכולים להגיד שזאת אמונה תמימה מאוד, היא לא, לא אווילית וטיפשה, אבל, אבל זה יצריך את האמונה הזאת. ואיזשהו ניתוח גם, זאת אומרת איזושהי קבלה שלה, באמת איזו סתירה פנימית מאוד גדולה בין ה... בין ה או בואו נגיד ככה, זה כן יצריך איזושהי הכחשה של 48, זאת אומרת מינימיזציה. אני חושבת שאנחנו עם השנים לומדים יותר, ובטח ב, ב, לא בקבוצות שהיו מצפן, אבל בטח ב, למיניהן, אבל בטח ב, ב, בקבוצות שלנו, של קמפוס, היהודים בקמפוס ו, ושאסי, איזשהו סוג של פחות הפנמה של מה זה היה 48. ודבר שלישי שהיינו צריכים... או דבר שני שהיינו צריכים, זה האמונה הזאת באמת הסוציאליסטית בתבונתה, בתבונתו של העם. ובכך שנוכל לשכנע את העם שהכיבוש רע לו. ואנחנו עכשיו, אני חושבת שאנחנו שמאל היום שגם יודע מה זה 48 יותר ממה שידענו אז. ואני מרשה לעצמי לדבר באופן קולקטיבי על הקבוצות האלו, לא קבוצות אחרות. אני גם ממליצה לשמאל של היום כן להכיר ב, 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 בקיומו של עם יהודי. זאת אומרת שיש עם יהודי ישראלי פה, שנוצר עם יהודי ישראלי פה. זאת אומרת לא למחוק את זה, וזה דילמה, זה בעיה, אבל יש פה עם יהודי ישראלי. וגם אני חושבת אנחנו פחות מאמינים בתבונתו האינרנטית של העם כעם. וזה גם כן מה שמאפיין את הקבוצות של היום שנחסך מאיתנו. אבל נחסך מאיתנו ההבנה שהעם לא באופן אוטומטי תבונתי ולכן נפעל נגד הכיבוש, רק שנביא לו את את הראיות הנכונות. כן, אני אומרת, היה צריך, כן, כן, נכון, מאוד קל לכתוב אסופה על השמאל בישראל ולשכוח לגמרי את תנועת השלום של הנשים. אני גם, השאלה היא, ברגע שאנחנו אומרים שהשמאל העצמאי של שנות ה-80 בעצם התקיים עד תחילת האינתיפאדה, וההגדרה של הערב הזה, מעבר לערב זיכרון, היא תנועת השמאל העצמאי בשנות ה-80, האם צמיחה של תנועת מחאה בתחילת האינתיפאדה של נשים, האם היא לא חלק מאותה התופעה של השמאל העצמאי? כלומר, ואנחנו, ההפגנה הראשונה של נשים בשחור הייתה בתחילת ינואר 88. זה חלק משנות ה-80 בתפיסה שלי. זו שאלה מעניינת, למה אנחנו אומרים, למה אמרתם שזה נעצר עם תחילת האינתיפאדה, וזה מעניין. הדבר שמאוד נגע בי, שאתה אמרת ברק ומאוד מדבר אליי, זה באמת שיצרנו, הייתה תחושה, ושלי הייתה מאוד ברורה, שאנחנו יוצרים בפעילות שלנו אלטרנטיבה.
ואני חושבת שזה מה שגם נתן לי את ה... אני לא השתייכתי אף פעם לתנועות אידיאולוגיות, אני תמיד השתייכתי לוועדים, לקואליציות, וזה באמת מה שנתן לי תמיד את הכוח ואת ההשראה, היצירת האלטרנטיבה. וכשאתה אומר שהערבים היום חיים בבידוד וצמאים לשותפות יהודית ערבית, אני א' חושבת שזה נושא שאנחנו באמת צריכים לקחת אותו, להמשיך לדון בו ולעומק, כי לא, הצמאון הזה לא לגמרי ברור לי, כלומר, לא, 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 לא שהוא לא ברור לי, יכול להיות ברור לי, אבל לא זה המסר שאני מקבלת. כי בסופו של דבר מה שקורה, שהשמאל הרדיקלי מבודד, פעם כן היה לנו, לפחות הייתה הרגשה שיש לנו השפעה על אלה שנמצאים ימינה לנו, והייתה לנו השפעה שלום עכשיו. וזה היה התפקיד, חלק מהתפקידים שלנו היה להשפיע על שלום עכשיו. חלק מהתפקידים שלנו. והיום גם אתם מרגישים מבודדים וגם אנחנו מרגישים מבודדים. ואז פה זה משהו שאני חושבת שמאוד חשוב כן לעבוד עליו וכן לבדוק אותו. פעם היינו, אולי היה איזשהו ירח דבש בינינו, גם היום יש לנו הרבה יותר מורכבויות בנושא של יחסי כוח ובנושאים אחרים של צורך גם של החברה הערבית להתארגן באופן עצמאי בלי החיבוק לפעמים דוב של היהודים. יש את זה וגם צריך לכבד את זה. יש נושאים מאוד מעניינים מבחינת מדינה אחת או שתי מדינות, של מתחים מאוד גדולים שהיו בזמן היווצרות של הוועד לסולידריות עם אוניברסיטת ביוזט, בין אנשים, בין הנציגים של קמפוס, לא בדיוק נציגים, אבל בין, של, בין אלה שהאמינו במדינה אחת, אבל הסכימו לעבוד תחת הכותרת של שתי מדינות, היו מתחים מאוד גדולים, וזה כדאי להזכיר את זה. ואני כמעט מפחדת להזכיר משהו, אבל לפחות בירושלים, כי זה לא משהו שאני שותפה לו, אבל בירושלים הייתה התעקשות לקרוא לוועד סולידריות, כמו שאנחנו קוראים לו, הוועד הישראלי של חלק מהאנשים. השם הרשמי היה הוועד הישראלי לסולידריות עם אוניברסיטת ביוזט. וזה מראה באמת את רוחב הקואליציה ש... אני חושבת שזה השם הרשמי של הוועד. אני גם זוכרת את הוויכוח ומי היה, מי התווכח על זה. זאת אומרת, הרוח של השמאל החדש האירופאי והאמריקאי, שהגיע לארץ לא תמיד באיחור, ושל כמה שנים, אז הגיע בשנות ה-70 לארץ, ואז קמו כל הוועדים, וכל ההתארגנויות שאנחנו מדברים עליהן פה. אחד הדברים שקרו זה המשבר של המפלגות. דווקא המשבר של המפלגות אפשר את הקמת הוועדים, כשאנשים היו נאמנים יותר לקמפוס, יותר לוועד, יותר מאשר למפלגות הישנות. אני זוכר, ברק אולי, אתה לא זוכר, אבל היה פעם איזה ויכוח בינינו, ו... הוא עלה לרמה המפלגתית, אני לא רוצה להתעלס את כל הדברים. וחזרו אלינו אנשים שכבר אינם איתנו מהמפלגה הקומוניסטית, ואמרו לנו, אתם צודקים, אבל אנחנו לא יכולים על ברכה. וזהו, לא יכולים על ברכה. הוא מחליט על הקרב, לא המפלגה. וזה ביטא בעיניי אפילו משבר בתוך המפלגה הקומוניסטית, שלא לוותר. שלא לדבר על מפלגות אחרות, והרוח הזאת שלב נער אותה בתור קמפוס מסיבות, זאת אומרת, היו אנשים שלא היו מגיעים לפעילות הפוליטית של קמפוס, הם רק היו מגיעים למסיבות של קמפוס, וזה היה בסדר גמור, זאת הייתה האווירה. ובמובנים מסוימים, אני חושב שהיום זה חסר וזה משהו ש... מסיבות? אבל הדברים האלה, מה שרציתי להגיד בשביל ההיסטוריונים בפוטנציה שקיימים פה, שהם צריכים להתחיל את המחקר שלהם, לפי דעתי, מהרוח של שיח והשמאל החדש הביא לחברה הישראלית. אבל אנחנו היינו מאוד פעילים במאבקי עובדים בחיפה. אני זוכר שפעם ראשונה פגשתי את בנימין
גונן, דווקא בשביתה של פועלי רכב, היה מפעל למסעיות בחיפה, הייתה שביתה גדולה והיינו מאוד פעילים בשביתות עובדים. וזה לא רק שלא היה אסור, אלא היה מאוד מאוד רצוי שנחבר את הקמפוס כתולדת יש, כי גם יש הייתה פעילה בשביתות עובדים בחיפה, או כחלק ממסורת של יש, להיות קשורים ל... אני לא יכול להעיד על אחרים, חוץ משאני הכרתי את הפעילות של קמפוס ירושלים יחד עם השכונות. אני לא יודע מה היה בתל אביב בנושא הזה. ב' לגבי מה ששאלה נועה, אני אתן לך תשובה מהמקורות, דור דור ודורשיו. זאת אומרת, ייתכן מאוד שיש גם כן תופעות דוריות מבחינה פוליטית, ולכן הדור של רובן זה לא הדור שלי, והדור שלך זה לא הדור שלי, וככה וככה הלאה. החשיבות של כתיבת ההיסטוריה זה לא רק כדי שאנחנו נכיר מה היה ונסכים על מה היה, אלא זאת האפשרות להעביר ניסיון מדור לדור, מה שהבורגנות עושה את זה בצורה נפלאה, ובשביל זה יש אוניברסיטאות. זאת אומרת, אנחנו עושים את זה על בסיס וולונטרי, וצריך לעשות את זה בצורה רצינית ומתמדת. מוסדות הבורגנות, מוסדות הקפיטליזם עושים את זה בדרך, יש להם מוסדות מאוד משומנים כדי להעביר ניסיון, למשל החוג למנהל עסקים לדוגמה. זה ניסיון של הקפיטליזם להעביר מורשת מדור לדור. אנחנו אין לנו לצערי פקולטה לסוציאליזם, אבל אנחנו בכל זאת לא עושים את מה שהיינו צריכים לעשות. והשאלה האחרונה שאני רציתי להתייחס למה שאמרה סמדר, אני לוקח את שסי ויאמר עכשיו אגב לזכותו של שסי שבנושא של פמיניזם התנועה הזו עסקה רבות. אני לא יודע עד כמה הפנמנו את המסר, אבל בקטע האידיאולוגי בניסיון להבין את המנגנונים של דיכוי של אנשים, נשים אומרים עכשיו דיכוי אנשים או אומרים רק מגדר, אני לא יודע, אבל של דיכוי של נשים, שוב, אני אומר על פי הניסיון שלי ועל פי מה שאני זוכר וקראתי, היה עיסוק מאוד מאוד מתמיד בסוגיה של נשים בתוך שסי, אבל אם אני מנסה להסתכל היסטורית מאז שהוקמה המפלגה הקומוניסטית בסוף ב-1918, לפני כמעט 100 שנה, אני חושב שיש חמישה יסודות שהם היסודות של השמאל, נקרא זה ככה רדיקלי, מהפכני במדינת ישראל. היסוד הראשון הוא השותפות היהודית ערבית. היסוד השני הוא מאבק נגד כל סוג של אפליה, מגדרי, דתי, ככה וכך הלאה. יסוד השלישי זאת שלילת הקפיטליזם והציונות. היסוד הרביעי זה המאבק למען סוציאליזם, והיסוד האחרון הוא זכות ההגדרה עצמית של כל העמים. הזכות הזו נתפסה בתקופות שונות בצורה שונה, אבל אנחנו עדיין עומדים על העיקרון של זכות ההגדרה עצמית של העמים, על פי הגדרתם עצמית של כל העמים, וגם העמים שינו די במאה השנים האחרונות איך הם מגדירים את זכות ההגדרה, עצמית. זה אני חושב חמשת היסודות, או חמישה יסודות שעומדים בבסיס של השמאל הרדיקלי במדינת ישראל, וזה המורשת שלנו. ועכשיו זה יכול להיות גם בשאסי, וזה יכול להיות גם במפלגה הקומוניסטית, וזה יכול להיות בהתארגנות אחרות. פחות מעניין אותי הפרטיקולרי, אלא מה שנשאר. ואני מאוד מקווה שזה יישאר, כי הסוגיות האלה עדיין לא מצאו את פתרונם במסגרת של מדינת ישראל של היום. מה שמאפיין את שנות ה-80 זה העימות של החברה האזרחית אל מול המדינה, אל מול הצבא. זה גם כמובן יהודים, זה גם נשים, זה גם חיילים, שאני לא במקרה אמרתי המבנה קובע לנו שאנחנו מגויסים. אז זה יצר פילוג בין גברים ונשים, לפי דעתי די בולט. ב-87 כשמתחילה האינתיפאדה הראשונה, החיילים מתחילים להתארגן מחדש על סירוב. ונשים הולכות להפגין בנשים בשחור. אם אנחנו מסתכלים על מחסום וואץ', זה פעולה של נשים. הם מתעמתים אל מול החיילים שנמצאים שם. כלומר, אני לא שולל את זה בכלל. עכשיו, זו תקופה מאוד מיוחדת. רבין, כשהוא חותם על אוסלו, הוא אומר, זה כי לערפאת, אין בצלם בלי בג"ץ ובלי בצלם. כלומר, החברה האזרחית מפריעה לכיבוש. וזה היה הביטוי. עכשיו, בין השאר, אחד מהדברים שאני חשבתי להזכיר ולא יצא לי, זה המיקום של המזרחים בתוך קמפוס. לא של הפנתרים וזה. המזרחים בתוך קמפוס הם
אנשים שמתחילים להבין שהיהודי ערבי זה אשכנזי ערבי. ושלהם אין מקום מאוד מיוחד, מכיוון שהם לא לגמרי ערבים ולא לגמרי אשכנזים. וזה, חלק מהאנשים הגיעו, הם זה אנשים שהקימו אחר כך את הקשת הדמוקרטית המזרחית, דודי מחלב הבולט, הוא הסביר לי שזה היה אי הנחת שלו בזיכרונו לברכה, אבל גם כמובן דולי בן חביב והנריאט דן כלב, המקום הראשוני שלהם זה קמפוס, ואחר כך הם... ויקטור, שהיא בירכה אותנו ולא הגיעה. כלומר, זה ברור שיש כאן עניין של הקשת הדמוקרטית המזרחית, זה מתוך איזושהי תובנה שיש כאן איזושהי קבוצה שהיא מודחקת והיא לא קיימת, לא פה ולא שם. זה נושא שצריך לתת עליו את הדעת. בעניין של המעמדי, לפי, בחיפה הם היו מאוד מעמדים, בירושלים לא, זה היה עניין יותר של פעולה עם שכונות המצוקה, זה היה הנקודה. מי שהיה מעמדי, זאת אומרת מי שהלך למפעלים, זה היה מפלגות. רק החדש, מוקד, אלה הלכו לעשות עבודה במפעלים. התנועה של הסטודנטים אולי התנתקה קצת בהקשר שלנו. אגב, המשותף בין יש לבין קמפוס, זה שתי קבוצות שהם היו ביסוד העניין, הדרום אמריקאים והערבים. זה שתי הקבוצות העיקריות שהיו הרדיקליות. טוב, זה מה שקורה בפאנל, צריך להגיד. גם בפאנל זה מה שקורה. סוף סוף המיעוטים מקבלים פה, סוף סוף ביטוי, מה, העדה הארגנטינאית סוף סוף יש לה עדנה, כן. ראשית, בקשר לשאלה של נועה, אי אפשר לאלתר. פשוט זה צריך להיות מפגש אחר, שיש בו סוג של מסקנות, אבל גם סוג של רחלנות או חיים שכאלה, משהו כזה. אני לא חושב שזה מה שנחוץ. אבל יש, באמת, יש הרבה דברים שאם היינו נפגשים בצורה מסודרת וסיסטמטית, וכדי לכתוב ולהוציא משהו, לא אסופת מאמרים מתן, אלא מאמץ משולב על מנת לכתוב את התקופה. לכתוב את התקופה. יכול להיות שאנשים יחתימו בשמם, אבל זה צריך קבוצת מחקר עם מימון, ולכן אני מציע שאתם תיזמו ואחר כך נראה איך אנחנו ממשיכים. בנושא שעליו דיברתי, הנושא של הבדידות, הרגשת הבדידות של האוכלוסייה הערבית, אני היום עומד בראש הגוף היציג של כלל האוכלוסייה הערבית, אבל אני גם יש לי השתייכות פוליטית, אידיאולוגית, ברורה, חד משמעית של המפלגה ושל חדש. אבל בתוך המסגרת הכוללת אני יודע איזה מגבלות איבון יש של אנשים שלא בראש שלהם בכלל לדבר. אני לפני כחודש יזמתי דיון בוועדת המעקב על מפגש בעקבות החוק הזה שמדיחים חברי כנסת, לייצר מין מפגש, אפילו מבחינה סימבולית, של הפרלמנט האחר של יהודים וערבים בנצרת, ביוזמת ועדת המעקב. הדיון בוועדת המעקב לא היה פשוט. לא היה פשוט בכלל, אבל בסוף הדעה התקבלה בצורה זו או אחרת, אנחנו נקיים את זה. אבל מה שחורה, שדווקא בימים או בשנים האחרונות של צעידה לפשיזציה קשה, נפקד קולו של השיתוף ונפקד קולם של המתנגדים ברחוב, לא ברמה הערכית שאחד לא אומר שהחוק הזה לא בסדר או ההתנהלות הזו לא בסדר, או אין, זה לא יוצר מצב של קריאה להתנערות, להתעוררות, להתגייסות. תשמעו, אנחנו הולכים למקום מאוד מאוד אפל, אם אנחנו כבר לא נמצאים בתוכו, מאוד אפל. תראו את הניסיון של נתניהו להפוך את הסכסוך לסכסוך דתי. ההתניה של ישראל על התנועה הלאומית הפלסטינית להכיר בישראל כמדינה היהודית.
הניסיון או הפעילות הממשית למחוק את הקו הירוק. וזה לא כדי לייצר מדינה אחת אמירה. זה כדי להחזיר את מה, כדי שהימין יחזיר לעצמו את מה שאיבד באוסלו, את ארץ ישראל השלמה. ולכן צריך לראות את הדברים לדעתי היום בצורה שפשוט אנחנו הולכים למקום שהוא קטסטרופה, גם ליהודים וגם לערבים. הרי העניין של הצמאון או הציפייה של חלקים וחתכים רחבים בתוך האוכלוסייה הערבית, אני הייתי עד לזה לפני כחודש, ב-29 לאוקטובר, ביום השנה לטבח בכפר קאסם, אורגן אירוע גדול ואדיר, ושם רשות העיר בידי התנועה האסלאמית, ואלה שעמדו במוקד הארגון הם התנועה האסלאמית, כמובן בשיתוף עם ועדת המעקב. אבל אתם צריכים הייתם לראות מה הייתה ההשפעה וההדים של הדברים שאמר גדי אלגזי שיושב באיתנו כאן. היה לו נאום יפה, אבל ההדים של הנאום זה מין צמאון לשמוע את הקול הזה שנפקד בכלל מהחיים שלנו. הוא לא קיים. ולכן אם אנחנו מדברים על נועם, שאני יכול, לא יכול לדבר בשמו, אבל אני יכול להתרשם. אם הוא היה צריך לשים את חמשת הנקודות של דודי, היה שם את העניין של השיתוף הפעולה היהודי-ערבי בראש הרשימה. חד משמעית וללא שום ספק, ואפילו גובר על דברים אחרים צודקים לא פחות, אבל הוא היה שם את זה בהתחלה. אני חושב שזה נחוץ היום. נחוץ היום לערבים, נחוץ היום ליהודים, אבל נחוץ לחיים שלנו מול הזוועה שמתרחשת אל מול עינינו. תודה רבה.